קודם כל שמח מאוד להיות פה. ארז מזרחי, שיהיה בריא, אני יודע, הוא טרח, רץ, תלה פליירים. הוא חבר ילדות שלי. גדלנו בבת ים ביחד. בגלגול הקודם שלנו. ואני, השם איכשהו זיכה אותי שהוא גלגל את הגלגל, שגם זכיתי בלי לדעת אפילו לחזק אותו. לפעמים אתה, יש לך חברים בילדות, אתה לא יודע איפה הם, פתאום יום אחד מתברר לך שהם מתחזקים ממך. קרה עם עוד כמה, ברוך השם. מה שיפה אצלו זה שהוא רואה אמת, זהו זה. בלי פשרות. זה מעלה שאני מאחל לכולנו, בראש ובראשונה לעצמי. איפה הארץ? אתה מדבר לה... הוא כבר ישמע בווידאו, אל תדבר. זה מעלה גדולה מאוד, כי רוב בני האדם, ברגע שנתקלים באמת, עד רבה, מיד פותחים במלחמה איך למגר אותה כדי להרגיע את המצפון. לא, זה לא ייתכן, השם לא התכוון, השם רחמן, מה פתאום, אין כזה דבר, כל ישראל יש להם חלק בעולם הבא, מכירים, לא? עשר תירוצים. לא רק זה, אדם יכול לראות את הקדוש ברוך הוא מול העיניים, ואחרי דקה לחזור לאייפון שלו. רוצים ראייה? מי יכול להביא לי ראייה מהפרשה האחרונה? לפני שבוע למדנו את זה. לבן. יפה מאוד. הקדוש ברוך הוא בא ללבן בעזרה חמורה. זה היה לך לא להתעסק עם יעקב. אחרי 20 שנה שהוא ניצל את יעקב, שדד אותו, עשק אותו, כבר היה מוכן להרוג אותו על זה שהוא ברח, בסך הכל עם מה ששלו. או שהוא גנב לו איזה משהו. אז הוא עכשיו בא, ככה אחוז אימה, הקדוש ברוך הוא בא אליו, נתקל אליו בדרך, תיזהר, תשמר. שתי דקות לאחר מכן הוא מגיע ליעקב, מה אומר לו? למה גנבת את אלוהי? טיפש מטופש. שתי דקות, חמש דקות, שעה, שעתיים, בורא עולם האמיתי התגלה אליך. לא בשבילך, של יעקב. נאלץ להוריד מכבודו ולדבר עם אדם תמה כמוך נוכל. הרי הקדוש ברוך הוא שונא שקר, מתעב שקר, כן? הרי כתוב מפורש, מי יעלה בהר השם? נקי כפיים ובר לבב. מישהו אדם ישר, לא גזלן, לא נוכל, לא רמאי, לא... כל מיני סוגי הונאות, וואה, הפתעה. אתם שומעים מה אני אומר? אז זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אנשים נחלולים, עקמומיים, נוכלים, רמאים, מסלפים, אין תוכו כברו. יש מאות מאמרי חז"ל, זה לא צריך להרחיב. כל בר דעת יודע את זה, לא צריך להיות תלמיד חכם כדי לדעת שאלוקים שונא שקר. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. מכל הדברים היפים שיש בחיים ובעולם, מכולם הקדוש ברוך הוא בחר לעצמו חותמת. אז לא היה חתימה כמו היום בכתב יד. היו חותמות, לכל אחד היה טבעת, ואז אי אפשר קשה לזייף. כל אחד יש לו טבעת, תובל אותה בדיו, ושם את החותם, וזה החותם. ומכל החותמות שהקדוש ברוך הוא יכל לחתום את שמו, אין סוף מעלות יש להשם, כן? הוא בחר במידת האמת, ללמדך שהאמת היא מעל הכל. והרי שואלים, מאברהם, יצחק ויעקב, מה בחר שרו של עשיו להתנכל דווקא ליעקב? למה לא בא למקור, לאברהם? הרי אברהם התחיל את כל המהפכה, לא? אברהם יש לו את הזכות יוצרים. את הנפש אשר עשו בחרן, אברהם איש עברי. מה זה עברי? מעבר אחד של העולם. וכל העולם מן העבר השני. ואברהם הראשון שמגיל 3 כבר התחיל להתעניין בבורא, מי זה, מה זה, והוא בא מבית של עובד אלילים, אבא שלו מכר פלזמות, היה לו חנות. כל היום אברהם רואה את הקליינטים באים, קונים דברי תועבה, דברי עבודה זרה, ובתוך המקום הכי שחור ותמה, משם יצא צדיק יסוד עולם? אז למה לא בא אליו השטן להתנכל אליו? אלא מכאן רואים גם מה מפחיד את השטן הכי הרבה. כשהשטן יוצא למלחמה, הוא לא נלחם בכל יהודי באותה רמה. להבדיל, כמו אצלנו בצבא, אם יש מפקד מבצעים עכשיו, הוא יושב בקריה נגיד, יש לו מסך גדול עם כל מיני אירועים של טרור לא עלינו.
אז הוא רואה שם יש מחבל אחד, שם שלושה, שם עשרה, שם איזה מחבל מפורסם. הוא מנתב את הכוחות לפי מי שהכי הרבה פוחד ממנו, נכון? למשל, אם למשל יש אחד שבא נותן דרשה ולעולם לא מזעזע את לבבות הציבור, אף פעם לא נותן לאדם ללכת הביתה ולחשוב, רואי לי מיום הדין, אם אני אמשיך בדרכי העקומות, מי יודע איפה אני אגמור, אף פעם, 10 שנים, 20 שנה, שום דבר, אפילו רואה בן אדם בא לבית הכנסת עם אוטו, חונה על המדרכה, נכנס עם טלפון בכיס, לא רק שלא אומר לו כלום, עוד נותן לו עלייה. אז איך האדם הזה ישתנה? איך הוא ישתנה? מה? הוא, להפך, הוא בא עוד אומר, תראה איך מכבדים אותי וזה, סימן שאני צדיק. ואם הוא נותן איזה צ'ק שניים, אז בכלל. עכשיו שקיבלתי לפני איזה 2-3 שבועות איזה אימייל מאיזה אישה אחת באמריקה, שהיא שלחה, שהיא סיפרה, שהיא ראתה את זה במו עיניה, זה בתגובה למה שאני אמרתי באחד הדרשות, היא רצתה כביכול לחזק את דבריי, אז מה היא אמרה? היא אומרת, באתי לבית הכנסת, ובא איזה אחד עם אופנוע, והלך על המדרכה, ומחנה את האופנוע ממש דבוק לדלת של בית הכנסת, ליד כולם, הוציא כסת, שמת כסת, הכל כרגיל. אז הרב בא עם הבן שלו, הרב שם זה כנראה היה איזה איש עדי נפש, לא יודע כל כך לתת מוסר, הוא אומר לו שבת שלום, הוא אומר לו שבת, איסור קרת, מות יומה, כלום, הוא אומר לו שבת שלום, מה שלומך, זה, לרב זה הילד בן 4, ילד בן 4 לא יודע חוכמות, עוד לא למד פוליטיקה, מה יצא לי מזה, אז בתמימות הילד אמר לו, למה אתה נוסע באופנוע בשבת? אסור לנסוע באוטו בשבת, ילד בן 4, והוא מתברר, שהמשפט הזה הספיק כדי להחזיר אותו בתשובה. הוא בא אל הרב, אומר לו, הילד אומר שזה לא טוב שאני בא לבית הכנסת עם האופנוע. מה? מה הרב אומר? אומר, נכון, באמת אסור. אז למה לא אמרת לי עד היום כלום? כל מה שאתה צריך להגיד לו משפט אחד, והיית מציל אותו ממיליון איסורי קרת. שעומדים לו בחשבון עכשיו. אז כמובן, להיות יותר מדי אגרסיבי זה גם מסוכן. צריכים לדעת, צריכים שיקול דעת לכל אדם ואדם. חנוך לנער על פי דרכו זה גם באנשים מבוגרים, לא רק נערים. כל אדם יש את מה שאפשר למשוך אותו. למשל יעקב בא לעשיו, על מה הוא מדבר איתו? צאן, מתנות, מכין לו שי. למה? הוא יודע מה עושה עליו רושם. זה ירגיע אותו. איך אומרים היום? בקשיש. הרמב״ם, איך הרמב״ם נהיה רופא? היה איזה רופא גוי אחד גדול בגול. הרמב״ם נהיה שוליה שלו. התחיל ללמוד בספרים שלו את כל החוכמת הרפואה. היה לומד, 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 והיה עוזר לו בתור נער שעוזר לו ללמוד ממנו את חוכמת הרפואה. יום אחד הרופא הזה בעצמו נהיה חולה. לקחו אותו לבית חולים שם. והיה לו תולעת שנכנסה לו דרך הנחיריים לתוך המוח. זה מה שכתוב. והתולעת עכשיו היא בתוך המוח, ולא היה את האמצעים של היום, פותחים ככה ניתוח מוח פתוח וזה, אז היה להם אמצעים פרימיטיביים, מה היה להם? מלקחיים, ובאמת חותכים את הקרקפת וכו'. אז הרופא עמד עכשיו להכניס דרך החור את המלקחיים ולחפש את התולעת. הרמב״ם אומר לו, תגיד, אם עכשיו אתה תחפש את התולעת הזאת שהיא כבר מוצצת כבר בתוך המוח, מסתם אתה תזרע הרס וחורבן בתוך המוח, לא? אמר הרופא, כן, וכי יש לנו ברירה? עדיף לנסות להציל משהו מאשר לתת לתולעת לאכול את כל המוח ונגמור. אמר לו הרמב״ם, אתה מוכן לתת לי 5 דקות? תן לי 5 דקות, 10 דקות תן לי, ננסה בדרך אחרת להוציא את התולעת. הרופא הוא היה סקרן, הרמב״ם הלך, הביא איזה עלה מיוחד עם ריח טוב, שם אותו על החור, אמר לו בוא נשב ונחכה, חכה איזה 30 דקות. התולעת הריחה בעלה הזה, לאט לאט יצאה החוצה, איך שהיא יצאה, תפס אותו, הוציא אותו, אתה רואה, לא צריך להרוס את כל המוח. לכל אחד יש את הפיתיון שעובד עליו. זה מה שנקרא חנוך לנער על פי דרכו. יש ילד אחד, תגיד לו אם תלמד טוב, תביא 100 במבחן, אני ארשה לך לשחק כדורסל. זה החיים שלו, רוצה כדורסל, ספורט. תנצל את זה.
מתוך זה שיערוץ קצת ויזיע ויקפוץ ויזרוק את הכדור, תוציא ממנו דברים אחרים, מתוך שלא לשמה בא לשמה. יש ילד אחד זה פיצה, יש ילד אחד זה גלידה, יש ילד אחד תיקח אותו פעם בכמה זמן לטיול, הוא אוהב ללכת לאיזה מקום. כל אדם משהו מושך אותו, גם אצל מבוגרים זה ככה. יש אנשים, תן להם הרבה כבוד, הם בשבילך מוכנים למות. כבוד קונה אותם. ברגע שנתת להם הרבה כבוד וביקשת להם לשמור שבת, בשבילך הם מוכנים. למה? הוא עושה לי כזה כבוד, איך אני יכול להגיד לו לא? יש אנשים, זה כסף, תעזור לו בעבודה הזה, תמצא לו פרנסה. אז הנה, מתוך זה קירבתו. יש אנשים, אדרבה, תשבח אותם על החוכמה שלהם, תגיד לו, אדם כמוך, אתה יודע איזה חיל היית עושה בישיבה, יושב לומד גמרא עם המוח כמו שלך? הוא כבר בונה בניינים באוויר, מי הוא, אני הכוכב בישיבה, בוא נראה על מה הוא מדבר. כל אדם יש משהו שמושך אותו, רק אדם צריך להיות פיקח, לדעת איך להביא, איך להביא אותו. אז התחלתי לשאול, מה מצא השטן לתקוף דווקא את יעקב? מה, חסד זה לא חשוב? יצחק אבינו לא חשוב? דווקא בא ליעקב? אלא יעקב, איש תם יושב אוהלים, עמל בתורה, ממית את עצמו באוהלה של תורה. והגמרא אומרת, אין אמת אלא תורה. יש אמת אבסולוטית. אמנם בחיים האלה, בעולם הזה, אי אפשר להגיע ב-100% לאמת האבסולוטית האלוקית. אי אפשר להגיע. למה? כי זה עדיין עולם השקר. חז"ל קראו לעולם הזה אלמא דשיקרא. בכל אמת בעולם הזה מעורב גם קצת שקר, לצערנו הרב. רואים את זה. קצת שקר יש. אבל בעולם האמת, ברגע שאדם עולה לעולם העליון, שם זה אמת מזוקקת. לא מעורב בזה אפילו גרם של אחוז של שקר. אמת אבסולוטית, אלוקית, ברורה, בלי שום ספקות, בלי שום תהיות. חז"ל אומרים, לא רק שהעולם הזה זה אלמא דשיקרא, השקר ילך ויתגבר ככל שהעולם הולך ומתקדם, עד שנגיע לדור האחרון לפני ביאת משיח, ושם אחד מהסימנים לביאת המשיח, שהאמת תהיה נעדרת, בעין. מה זה נעדרת? חסרה. אבל יש לזה רמז. התורה יכול, הגמרא יכולה הייתה להגיד, האמת תהיה נעלמת, או חסרה, או אינה מצויה, יש הרבה מילים לתאר. דווקא בחרו במילה נעדרת ללמד אותך שהאמת תהיה מחולקת לעדרים עדרים. כל מיני קבוצות ביהדות. אנחנו אלה, אנחנו אלה, אנחנו אלה, אנחנו זה, אנחנו אלה. כל אחד יש לו איזה מין מועדון שהוא שייך אליו. מילא, כל אחד יש לו את הקבוצה שלו ואת המועדון שלו, שזה כבר לא טוב, פילוגים הם אף פעם לא דברים טובים. אבל לפחות תלמד זכות, כל אחד באמת קנאי לאמת שלו. הוא מאמין שזו הדרך, אז הוא מוכן להילחם עבורה. מילא, זה בסדר. הבעיה מתחילה שכל אחד שסובר שהאמת היא בקביצה שלו, מבטל את האמת של כל גדולי ישראל האחרים. פה מתחילה הבעיה. שאין סובלנות. למשל, הרב שלנו פסק ככה, והרב שלנו פסק שזה מותר. שייגץ. אנחנו עונה לך, מה אתם? פרנקים, אתם לא מבינים כלום. פעם היה לכם חכמים, עכשיו אין לכם. אומר לי זה אחד. אומר לו, אתה כבר שמת את עצמך בין שני גדולי עולם, מי חכם יותר, מי צודק יותר, מה נהיית לנו משה רבנו. זאת אומרת, ברגע שאני סובר שזו הדרך, אני מבטל את כולם. אבל זה לא היה, למשל חכם בן ציונה בשאול. היה לו הרבה מחלוקות עם הרב עובדיה, הרבה, בהרבה עניינים, סברו אחרת, פסקו אחרת. שיטת פסק שונה לחלוטין. והנה, כל פעם שהוא נקלע לאותו מקום שהרב עובדיה היה שם, היה מביא במיוחד תפילין גדולות. בדרך כלל הוא היה שם שניים קטנות, רש"י ורבנו תם ביחד, כי כמינה גם קובלים. שידע שחכם עובדיה יהיה באותו מקום, ושם מכבדים אותו באותו מקום, נאמר שזה איזה ברית או אירוע, אמר, מפאת כבודו, אני שם היום תפילין רגיל. מה, אבל שיטתך איזה נשים שניים קטנים. לא, אתה לא שם אף פעם רגיל כשאתה לבד. אז מה הבעיה? הוא ישים אחד ואתה תשים שניים, ועולם כמנהגו נוהג, זה לא המחלוקת הראשונה בעם ישראל. למה היה המעשה הזה? ללמד את התלמידים.
כל דבר שאומר אותו מישהו שהוא מוחזק לגדול בתורה, אל תפסול. אל תפסול. אפילו שזה לא שיטתך, ואפילו שאתה עושה אחרת, והרב שלך אמר לך הפוך, לא לפסול, לכבד את כל גדולי התורה. זה לא פוליטיקה. פוליטיקה רבים, מי יהיה ראש ממשלה, מי יהיה שר החוץ. אז כל אחד נלחם בשני, אם אנחנו נפסיד, אז הוא ינצח. אם הוא ינצח, אנחנו נפסיד. אז זה מלחמה, מי ייקח את הכיסא ואת הכסף. אבל פה זה, יהדות זה לא על זה, זה נלחמים עבור האמת, ויש סיכוי שהצד השני צודק, או אפילו צודק חלקי, צריך לכבד את כולם. זה דבר שהרבה לא יודעים אותו, חושבים, אם אני בשיטתי ככה, כל האחרים כלום. לא שייכים, לא חשובים, לא כלום. זה לא הדרך. זה, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אנחנו הספרדים ככה, אלה האשכנזים ככה. מה זה, יש תורה לספרדים ולאשכנזים? מה זה שייך לספרדים ולאשכנזים? מה, באירופה התורה השתנתה? אלא מה, יצא שהפוסקים האשכנזים סברו קצת אחרת בעניין מסוים. זה לא דווקא בגלל שהם אשכנזים, זה לא שייך בכלל, לא בגלל שהם ספרדים. מה זה שייך? הם שניהם הוציאו את זה מאותו רמב״ם ומאותה גמרא והכל אותו דבר. מה? התלמוד הבבלי הוא שונה בפולין? זה אותו תלמוד, זה אותו רמב״ם, זה הכל אותו דבר, זה אותו שולחן ארוך. יש מנהגים לפעמים שונים שמשפיעים גם בכל מיני שיטות פסק וכו'. אבל אדם צריך לדעת את הדברים האלה, קודם כל לא לפסול. האמת תהיה נעדרת מלשון עדרים עדרים. עדרים עדרים. ראינו בפרשה ששרו של עשיו מתקיל את יעקב כל הלילה. ויאבק איש עמו עד עלות השחר. למה בחר בו? כי יעקב זה התורה. השטן מוכן לסבול הרבה דברים. דבר אחד בשום מחיר הוא לא מוכן לסבול. שתלמד דקה תורה. כשאדם הולך ויוצא מהבית ואשתו שואלת אותו לאן אתה הולך, עד כדי כך שאסור לו להגיד לה לישיבה. או יש לי חברותה, או אני הולך ללמוד. מיד השטן מביא לו איזו אישה בהיריון, איציק, אתה יכול לעשות לי טובה, בעלי לא בבית ונשברו לי המים, אני חייבת להגיע לוולפסון. מה יעשה עכשיו? יגיד לה לא. כוח נפש. איך השטן ידע לשלוח לו את זה? כי הוא שמע לאן הוא הולך. מלאכים לא קוראים מחשבות, לדעת את זה, צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא היחיד שקורא מחשבות. בני אדם לא קוראים מחשבות. אפילו שמואל שהיה שקול כמשה ואהרון שבא למשוך את דוד המלך, הוא לא ידע מי יהיה המלך. הוא בא לבית ישי, הוא רואה כולם עומדים חסונים, נעים, תלמידי חכמים. איך אומרים, ישי גידל בנים לתפארת, הוא היה גדול הדור ישי, אחד מהארבעה שלא עשו חטא מעולם. שומעים? אז שמואל היה לתומו סבר, זה ראוי להיות מלך, וזה וזה, והשמן לא יורד. מחזיק קרן עם שמן, שמן המשכן, למשוך את המלך. זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה, גמר את כולם. אומר, מה הולך פה? יש לך עוד איזה בן? לא, זה לא יכול להיות שזה הוא. הפרישו אותו מהבית, עושה בושות, מה? חשדו בו שהוא ממזר מסכן, איזה ילדות הייתה לו. לא סתם בתהילים הוא אומר, אני עבדך בן עמתך. הוא לא אומר, אני עבדך בן עבדך. אבא שלו היה גדול הדור, אחד מהצדיקים הכי גדולים בהיסטוריה. ארבעה שלא עשו עוון מעולם, זה אחד מהם. אבא שלך הוא מלאך קדוש ענק בתורה, ואמא שלך היא אישה צדקת עם כל הכבוד לה. את מי אתה מזכיר? אבא שלך גדול הדור, ואמא שלך אישה צדקת, חלילה אני לזלזל בכבודה. שיא הצדיקות, אבל הנה, אמא שלך. מה אתה אומר? אומרים לך, מי שברך אבותינו אברהם יצחק, הוא יברך את משה בן, אבא שלך גדול הדור. בן הרב, פלוני אלמוני, לא? נכון או לא? איך דוד המלך כותב בתהילים, אני עבדך בן עמתך. היחידה שהיא ראתה לו פנים באותם ימים הייתה אמו. זכר לה חסד נעורים. כי היא ידעת האמת. כולם נידו אותו, שלחו אותו. כן? אז מה רואים מפה? לא היה בכלל סיכוי שלכאורה זה הוא. אפילו ישי שהיה כזה גדול בתורה וצדיק, הוא לא חלם. זה מה שאומרים בהלל. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. שהבנאים בונים, ראיתם שהם שמים לבנה אחרי לבנה, לפעמים יש אחת שקצת התעקמה, או נשברה, או נסתקה קצת,
או עמידה שלה לא 100%, קצת עקומה. אז הבונים, הבנאים, זורקים אותה לצד. שים את זה בצד. אז פתאום מישהו בטעות יחזיר את זה. מה שמת את זה פה? זרוק את זה, זה לא טוב. זרקו אותה לצד. אז אומר, אבן מה עשו הבונים, האבן שכולם זרקו לפח, זאת אומרת, אני הייתה לראש פינה, נהפכה לאבן הכי מרכזית בבניין. זה הסוד פה, מה זה אבן מה עשו הבונים הייתה לראש פינה? עליי נאמר. איך שנכנס לחדר, קפץ עליו השמן. הוא בכלל לא שפך עליו את השמן, נגד חוקי הגרביטציה. השמן קפץ ככה בקשת, על הראש שלו. עד כדי כך. השמואל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אדם רואה לעיניים והשם רואה ללב, אתה הבן אדם הכי גדול שהיה, שקול כמשה ואהרון, כזה קדוש שמואל, קדוש מבטן, כמה אמא שלו חנה בכתה עבורו וכו'. לא צריך לספר לכם מי זה שמואל, כן? והוא לא יכול היה לדעת בעצמו מי באמת יהיה המלך. למה? אנשים לא יודעים. יודעים עד רמה מסוימת. אבל מלאכים הם יודעים יותר, אבל גם הם לא יודעים. לא קוראים מחשבות. לכן אם אתה יודע שאתה הולך עכשיו ללמוד תורה, המלאך לא יודע. אבל אם אתה אומר אני הולך ללמוד, מיד מכשולים. טלפון פתאום העורך דין. בואי נה, תשמע, בקשר לתביעה שלך, איזה תביעה? מלפני 17 שנה. קיבלנו תשובה. ילדים פה הכל לוקח שנים. רישיון בנייה, שנתיים. חשבון בנק, 3 חודשים. תביא את זה ותביא את זה. הכל סחבת. אז הוא אומר, או, הבית משפט נתן תשובה. איזה בית משפט? או, זה מהבר מצווה שלי, אתה מתכוון. אני כבר בעוד מצב. למה זה הגיע עכשיו? אמרת שאתה בדרך ללמוד. אני בדרך לישיבה. אתם יודעים שהאדם אומר אני בדרך לישיבה, מיד מתחיל מלחמת קיום. השטן מוסר על זה נפש, מאות פעמים ראיתי את זה. אין חכם אלא כבא הניסיון. לא שחלילה צריכים את הניסיון שלי כדי להצדיק את חז"ל. כן, זה פשיטה, כן? אבל אני אומר, זה גם טוב לי שראיתי את זה במו עיניי מאות פעמים. היה איזה בחור אחד, תימני, בשם רון. הוא היה באמריקה, בניו יורק, עובד במשרד נדל"ן. ולאט לאט התחיל להתחזק בעל השיעורים, וקבעתי איתו שביום רביעי הבא, אחרי הדרשה שלי בברוקלין, אני מעלה אותו לישיבה במונסי, זה שעתיים נסיעה צפונה. קבענו, תכין תיק, אני אוסף אותך לפני הדרשה, דהיינו לפני 21:00, אתה תשאר איתי בדרשה, ובחזרה נוסעים ליחד, אני מוריד אותך בישיבה. סגור, כל השבוע, כן. מגיע יום רביעי, אני מגיע לשם, מתקשר אליו, אני מגיע, עוד 2 דקות אני שם, תרד. מה, לא קיבלת את ההודעה שלי? אמרתי, ריבונו של עולם, הנה התחילו הצרות. איזה הודעה? אמרתי לך, לא היום, אני לא יכול לבוא היום. בלי נדר שיום רביעי הבא אני אבוא. אמרתי לו, לא, מה, קבענו להיום, אז זה צחוק. הנה, אני פה כבר למטה, תרד. לא, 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 לא. מה קרה? אבא שלי שמע שאני הולך לישיבה, הוא עושה קצת בעיות, תן לו להירגע כמה ימים. עכשיו אבא שלו עומד לידו. שיחה בטלפון. תשמע, אדוני, אני באתי להביא אותך לישיבה, מבחינתי זה פיקוח נפש. אתה חייב לבוא איתי. מה אתה עושה אחר כך זה כבר עניין שלך. היום אני חייב לקחת אותך. לא, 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 מה פתאום, אני לא יכול. תן לי עוד כמה ימים, תשאיר, אל תדאג, נתתי לך מילה. לא יודע, השטן כבר יושב, חונק אותו. אמרתי לה, אני לא עוזב בלעדיך. לא, אל תעשה לי את זה, נו, נו, בלי לחץ. עכשיו אני אומר לו, תשמע, אני פה למטה. אני מחכה לך, תארוז תיק ותרד. אני לא הולך לדרשה. מחכים שם מעל 100 איש, וזה דרשות ארוכות היו אז באותם ימים. אני לא הולך לדרשה. לא, מה אתה עושה? אתה מפעיל עליי לחץ. שאני יודע מה זה, זה להיות או לחדול. זה הרגע, זה הרגע, בשביל הרגע הזה הבן אדם הזה בא לעולם. שיגיד כן וינצל, יגיד לא ומי יודע איפה הוא יהיה אחרי זה. ואני אומר לו, תשמע חביבי, אני לא לוקח על עצמי כזו אחריות.
אני צריך עכשיו להביא אותך לבית חולים, בית חולים לנשמות, זה ישיבה, ואתה מסרב לבוא, לא אכפת לי, תבוא לבית חולים, תהיה שם קצת זמן, אחרי זה תחליט בעצמך לצאת. אתה חייב לבוא איתי. לא, לא, אל תעשה לי את זה. אני אומר לו, תשמע, תראה עוד כמה דקות תשע כבר. יש לי עוד כמה דקות נסיעה לשם. אתה רואה, אני רציני, אני לא הולך מפה. מצידי, שיהיה ביטול תורה. טוב, תן לי רגע לרדת, אני אדבר איתך. כבר לא נעים לו, אבא שלום, בטח עושה לו שם פרצופים וזה. הוא יורד, מתווכח איתי חצי שעה, כל רגע טלפון, נו, אתה מגיע? מפוצץ פה אנשים, תבוא, יש לי איזה בעיה, מקרה חירום, תחכו. אני אומר לו, אתה רואה? לא, למה אתה נותן לי ככה להרגיש? אני לא יכול לבוא, מה אתה רוצה שאני אריב עם אבא שלי? אבא שלך לא יודע מה טוב לך. זה עכשיו טוב לך, תבוא. מה שלא עשיתי לא עזר. עקשן, לא מבטר. בסוף אמרתי, תניע כבר 9:30, לא, במכל זאת לא נעים, קהל יושב מחכה. אמרתי, מה יש לי להפסיד? הפסדתי כבר את הוויכוח, נכון? ויכוח כבר נגמר, הבן אדם נשאר בשלו. מה יש לי להפסיד? בוא ננסה, איך אומרים, נזרוק. נזרוק, חכה, אולי השם יעשה נס. אמרתי לו, אתה יודע מה? אתה עקשן, ואני לא יכול לעזוב אותך פה. בוא נשאל את הקדוש ברוך הוא מה אתה צריך לעשות. הוא אומר לי, מה? כאילו, מה, אני את הנביא? אני אומר לו, נעשה גורל אגרה, שזה בעצם גורל אחידה, אבל קוראים לזה הרבה גורל אגרה. נעשה גורל אגרה. מה זה גורל אגרה, אומר לי? אני אומר לו, אנחנו נגיד תפילה, נתחנן לקדוש ברוך הוא שיראה מה הוא באמת רוצה. ואתה תפתח את החומש, יש לי פה חומש, תפתח את החומש, מה שיצא בצד ימין מלמעלה זה מסר משמיים. אבל אתה חייב לקיים. אמר, מה יש לי להפסיד? אם לא יצא כלום, אז במה לא יישאר פה? One way or the other הוא כבר יישאר. אז מה יש לי להפסיד? אולי השם יעשה נס, ננסה. הוא אומר לי, מה זה עובד? אני אומר לו, כן, לפעמים יש את רצון. אבל אם יוצא מסר, אז צריך להתעלם ממנו, תזהר. אני לא אעשה את זה רק בפני שאתה מבטיח שאתה מקיים. הוא אומר לי, כן, בסדר. הוא היה סקרן. היה סקרן. לקחנו את החומש, אמרנו איזה דקה שתיים תפילה. תתפלל, תחזור אחריי. הוא אומר את התפילה, תפתח. הוא פתח. יצא פסוק. והנשארים בכם, אימקו בעוונם אשר מעלו בי. אמרתי לו, אתה רוצה להישאר, אה? הוא אומר, ניתן לי 5 דקות, אני בא. היום הוא רב בבני ברק. הקים משפחה חרדית, ישב, למד 20 שנה, עד היום הוא לומד. כל היום עמל באוהלה של תורה. אין רצון. מה היה להפסיד? השם ראה, מה צריך להיות? אבל הבן אדם היצר הרע חונק אותו, למה? השטן יעשה הכל, רק אל תכנס לישיבה. זה הכל, תראו, תראו את זה כל הזמן. אם יש לך חנות ולא נכנסים קליינטים, מיד פתח גמרא, תתחיל ללמוד מה שלמדת בבית כנסת היום או אתמול, תוך שנייה נכנסים איזה אמא ובת, שלום, מה יש במבצע? מה קרה פתאום נכנס? גשם בחוץ, זה פתאום קליינטים נכנסו. סתם אומר, קח 1,000 שקל, העיקר אל תלמד גמרא. אבל זה רבותיי, על זה הוא מוסר נפש. למה? כי כל מי שלומד רציני, משתנה. זה כלל. מי שבאמת רציני, הוא מתחיל ללמוד, התורה משנה אותו. אתה רואה? אנשים שבאו לישיבות, אחרי שנה, שנתיים, זה לא אותם אנשים. אני עברו אצלי כל כך הרבה תלמידים במהלך השנים. היה איזה אחד, היה עובד פה באיזה מועדון, דיסקוטק, שעובר לאנשים ידיים ורגליים. זה היה התפקיד שלו. עומד בדלת, בריון, 1.90 מטר ומשהו. פי 1.5 ממני ברוחב, יד אחת שלו, זה כמו 4 ידיים. איך אומרים, הידיים ידי... אורך אתה, אדוני, אדוני מלך, אדם שהכל יהיה בו. בקיצור, הוא בא לאמריקה, התחיל לעבוד בהובלות. בריון כמו, מרים קררים, סנטרים. מובלות מרוויחים טוב, עבודת פערך, אבל מרוויחים טוב. עבד איזו תקופה, בסוף ה-FBI
עשה מעקב אחרי הבוסים שלו. ה-FBI, הוא החליט שהם מרמים לקוחות. מה הם עושים? אומרים מחיר, מעמיסים את המסעית, שמגיעים לפריקה, אומרים לו, יש לך גם זה, ו-500 שקל על זה, ו-1,000 שקל על זה, מכניסים לו עוד עשירייה. רק מה קרה? השם גלגל שהם נפלו על שופט פדרלי. עובר מניו יורק לשיקגו, 10,000 דולר הם נתנו לו על ההובלה, רוצים להכניס לו עוד 5 עכשיו. אבל הם לא ידעו שזה שופט פדרלי. איך נראה נחנך כזה? חורץ גורלות, חיים ומוות, יום ומה, זה שופט פדרלי, זה לא צחוק. רק ככה, נשם להם צ'ק, טוב, הם לא, לא פורקים, לא פורקים. ומי כוכב ההצגה? הידיים ידי. הוא הכוכב שם, הוא מנהל עם המקסיקנים שעובדים, אבל הוא הזה שמנהל את המסע ומתן. השופט פדרלי מתקשר ל-FBI, חברת כך וכך, שימו עליהם ציטוטים, תתחילו לאסוף עליהם מידע, הם עושים את זה ללקוחות, קיצור הם כבר במעקב תקופה, שני הבלבטים הישראלים קיבלו 14 שנה בצוהר, כאלה פדרלי באמריקה, לא מאחל לכם ללכת לשם לביקור אפילו, לבקר מישהו, קל וחומר לא לשבת שם. לקחו להם את כל מה שהיה להם, כל הכסף, חזרו לא רק לנקודת ההתחלה, 20 שנה לפני, עוד בימים שהיו פה בטירונות, עם 200 שקל לחייל, לימים האלה החזירו אותם. ועכשיו מי מבוקש? הבריון. חפשים אותו, לא יודעים איפה הוא. מה עשה? ברח לישיבה. ישיבה זה אחלה מקום, להתחבא. יושב בישיבה, תחיל לחזור בתשובה, היה תלמיד שלי בהתחלה וזה, יושב בשיעור, בגמרא וזה. יום אחד נסע במכונית, עצר אותו שוטר, פא פא פא, או אתה מבוקש וזה, אזיקים, לקחו אותו למאסר, 46 יום הוא היה במאסר. עכשיו הוא יושב בחדר, רבותיי, תנסו לדמיין איזה ניסיונות השם שם את הבן אדם. הוא יושב בחדר עם רוצחים, אנסים, פדופילים, חזאות המין האנושי. כל מיני אנשים קעקועים, עם שערות, עם שרירים, כל, הכל, הכל ניקול, שחורים, נאצים, מקסיקנים, קרטל, כל הפושעים הכי גדולים. זה, יש שלב מעצר, עוד לפני ששולחים כל אחד לכלא שלו. אז כל החלאות ביחד, ושירותים באמצע החדר בלי דלתות. אין דלתות, אסור, שלא יתאבדו. אדם צריך לשבת לעשות את צרכה, מכינה מקוותכם, וכולם יושבים מסביבו, מסתכלים עליו. רק בשביל זה שווה למות. בשביל לא להגיע חס וחלילה דקה, נכון או לא? אתם מסכימים איתי או שאני מגזים קצת? תאר לך איזה סיוט כזה דבר, לשבת שם 46 יום. אני לא הייתי אוכל, אני, מהפחד שלא צטרת לשירות. אתה דואג על הריח, אני דואג על הביזיון ועל הבושה, זה הרבה יותר גרוע מהריח. בקיצור, רבותיי, כל הישיבה מתפללים, קוראים עולמות בשבילו. קוראים עולמות. עשו איתו עסקת טיעון, מזלו שהוא לא יודע אנגלית. איך אנשים אומרים, אם לא תדע אנגלית, מה יצא ממך? מזלו אנגלית הוא לא יודע חוץ מכמה משפטים. הוא מגיע לבית משפט יום שישי, שעתיים לפני שבת. הוא אומר, הוא צריך להגיד לשופטת, כן, אני מאשר שעשו איתי עסקת טיעון, 3 שנים מאסר, במקום 14, אבל בלי משפט, צ'יק צ'ק. שואלת אותו השופטת, אדוני, אתה מאשר את זה? עכשיו הוא לא מבין, תראו מה זה, הוא לא מבין, אז הוא עשה ככה, הוא רצה להגיד, אני לא מבין, אז היא חשבה שהוא אומר לא. אז היא אומרת, אני לא, התחילה לצרוח, לא מבינה, אתם מרצבזים לבית המשפט את הזמן. אמרתם שזה הכל חתום וגמור. יש לנו מישהו שישב בקהל אחרי זה סיפר מה הלך שם. הוא לא הבין מה הולך. הוא רואה צעקות וזה. אומרת, case is dismissed. הכל מבוטל. אומרת לו, מיסטר אקס, אתה חופשי ללכת. יעני להעניש אותם, את הפרקליטות. איך אומרים? יהיו מים עד נפש עם הטריקים שלכם. עכשיו אומרים לו, אתה חופשי ללכת. מה, חופשי? חופשי ללכת. מורידים לו את האזיקים, הוא לבוש בפיג'אמה כתומה. מיד קפצו עליו השוטרים, אתה לא הולך לאף מקום.
אתה לא חוקי פה. קוראים להגירה, לאימיגרשן, שיקחו אותך למאסר להגירה. לא, עשית לנו טריק פה, תלך להגירה, גם שם זה בצוהר. כמה חודשים תשב שם. תראו מה זה שהשם רוצה משהו. לא היה פקיד הגירה אחד פנוי בכל ניו יורק באותו שעה. לבוא לקחת אותו. וזה וויקנד, באמריקה וויקנד, זהו, עוד מעט וויקנד. חמש, אחרי חמש, זהו, זה נגמר היום עבודה. כבר עוד מעט שבת. אומרים לו, יש לך מזל יותר מסכב, אין מי שיבוא ייקח אותך. עכשיו אתה חופשי, ואם יתפסו אותך הגירה, יעצרו אותך שוב. קח את הדברים שלך, הביאו לו שקית, הכל. הבן אדם יצא לרחוב, אין לו פרוטה בכיס, חצי שעה לפני שבת, לאן ניסה? לברוקלין, מעבר לגשר, במנהטן. עלה אלמונית, אומר, אל תדאג, איך שנגיע, ישלמו לך. עכשיו, הוא לא יודע אם בכלל הם יהיו בבית, הוא לא יודע, אין לו טלפון, אין לו כלום. לא יודע אם הם יהיו בשבת, אלה שהוא היה זוכה לפעמים להתארח אצלם בברוקלין. הוא מגיע לשם, אישה רואה אותו, כבר הדליק הנרות. לא ככה עם הפיג'מה הכתומה, הר אדם ככה. מה אתה עושה פה? שחררו אותי, אבל צריך 50 דולר למונית. בטח, בטח, הנה, קח מפה. עכשיו, מה ילבש? לא מגנים לשבת. אומרת לו, בואי נה, תשמע, אני קניתי לבעלי חליפה, זה יצא יותר מדי גדול. תבדור אני אולי זה עליך, אומר, תפור עליי. איך הריצו את יוסף מן הבור? לקיצור, רבותיי, למה נזכרתי בו? הוא סיפר לי שהוא היה עובד בחנות לסרטים מתועבים. אחד העבודות שלו. ושהוא היה בארץ, היה שובר לאנשים עצמות. זה היה התפקיד שלו. ואז הוא אומר שבא איזה אחד, יעני חרדי, ורצה להתעניין שם בתועבה, הכניס אותו מאחורי הקלעים, תפס אותו ככה, הדביק אותו לקיר, אומר לו, אם עוד פעם תיכנס לחנות הזאת, אני אהרוג אותך. החסיד הזה אומר לו, מה אכפת לך אתה? אני קליאנט. הוא אומר לו, קליאנט, אתה לא מתבייש? ככה אתה עם זקן, נכנס לכזה מקום? מה אתה אכפת לך אתה? אומר לו, אני גם יהודי. אומר לו, אתה יהודי? ואתה עובד בו. אומר לו, אני לא דתי. אני לא עושה הצגות. אבל אתה אמור להיות דתי, לא? קיצור, הבן אדם חזר בתשובה. מאז ועד היום לא עוזב את הגמרא, יושב כל היום בבית מדרש, לומד, השם זיווג לו כזה זיווג. אישה צדיקה, מורה, בעלת מידות, ילדים. הפך את כל חייו. למה? שהוא גילה שיש אמת, הוא כבר לא עשה חצי חצי. השטן מוכן על הכל למסור נפש, על התורה שלא תלמד בכל מחיר. עכשיו בואו אני אראה לכם כמה דברים מעניינים. לבן, היה דתי או לא? מה אתם אומרים? לבן היה דתי הדוק. עובד עבודה זרה. היה לו טרפים, אלילים, היה לו חדר מלא באלילים. נכנס להתפלל לאלילים. איך שבא אליעזר עם הגמלים ועם הנזמים והזהב? פינת הבית. פיניתי מקום גם לגמלים. אז כולם אומרים, תראה את הלבן הזה, בשנייה מחר את האלילים שלו בשביל איזה נזיד אנשים, ייתנו לו איזה צמיד או משהו. מה, אנחנו יותר טובים ממנו? בוא נהיה אמיתים. כמה מאיתנו דתיים עד שזה מגיע לכסף? ברגע שיתנו לך רפורט איזה 1,000 שקל, שכחת מהשם, שכחת מהשיעור, שכחת מהכל. כמה פעמים? כמה אנשים בניו יורק קמים ברבע לשבע בבוקר להזיז את האוטו לצד השני? כי היום זה היום שמנקים את הרחוב בצד הזה. ואם תשאר שם, או שיתנו לך $100 רפורט, או שיגרירו לך את האוטו. את צריך להזיז לצד השני. בשביל זה הוא קם ב6:30 רבע לשבע, אבל לשחרית הוא לא יקום. בימים שלא צריך להזיז את האוטו, הוא יושן עד 10. לא קריאת שמע, לא כלום. אבל בימים שצריך להזיז את האוטו, בשביל $100, הוא אדוק. 6:30 הוא כבר על הרגליים כמו אריה. זאת אומרת, מה האלוהים שלו? $100, לא השם. על $100 הוא מוכן לקום כמו אריה, אבל על השם לא. בא לי איזה אחד, אומר לי, כבוד הרב, מה אתה רוצה ממני? די, אני כבר חזרתי בתשובה, תראה, אני הולך, כיפה, ציצית, שומר שבת, הכל. אני אומר לו, אני רוצה שתבוא למניין בבוקר.
אומר לי, זה מוקדם מדי שבע בשבילי. לא יכול. אני עד שהיא הולך לישון בשתיים, שלוש, לא יכול לקום שש וחצי. לא יכול, לא מסוגל. אמרתי לו, לא, אין כזה דבר, אתה יכול, אתה לא רוצה. לא, לא, תאמין לי שאני רוצה. מה, אני לא רוצה לבוא לבית כנסת? בטח שאני רוצה. אני אומר לו, אתה לא רוצה מספיק. לא, לא, תאמין לי שאני רוצה. אחרי כמה זמן בא לי רעיון, אני בא אליו, אני אומר לו, בוא נמצאתי לך מממן. כל בוקר שתגיע לבית הכנסת לפני שבע, אני עומד בפתח ומגיש לך $1,000 במזומן. מסתכל עליו, אומר לי, מה, אתה החלטת להסתלבט עליי? אני אומר לו, חס וחלילה, מה נראה לך שאני משקר? מה זה כמו נדר. תעבור מחר ותראה איך שאתה נכנס, אני מגיש לך $1,000. לא הגשתי, אל דבר איתי יותר. מה, אתה רציני? מי מוכן לתת לי $1,000 לבוא לתפילה? איזה אחד שהוא מאוד עשיר. ניתן לך איזה חודש, חודשיים, תסתדר בחיים. אומר לי, כבוד, אתה עושה מני צחוק. זה לא צחוק, מה, אני כל השבוע עובד מרוויח $400 בשבוע. זה רציני? כן, בוא, תן יד. הוציא את היד שלו כמו אריה. אמרתי לו, לך, יא נוכל. מה? צחקת עליי? כמעט התחיל לבכות. מה, אתה עובד עליי? לא, אני לא עובד עליך, אני אמראה לך איזה בלופר אתה. מה אמרת אתמול? לא יכול, לא יכול, לא מסוגל, אין שום דבר, לא יכול. רק רשרשתי לך קצת במזומנים. נהיית אריה, בחמש כבר היית שם. אני דעתי הייתה ישן בבית הכנסת כבטעות לא לפספס. אין כזה דבר, לא יכול, יש לא רוצה מספיק. זה לא שלא רוצה בכלל, כי אני מאמין שכל בעל תשובה רוצה להיות במניין. תכלס הוא רוצה, זה לא שהוא לא רוצה, אי אפשר להגיד לא רוצה בכלל. אבל לא רוצה מספיק, או שלא משתלם לי מספיק, או גודל המאמץ לא מצדיק. זה מה שעובר לבן אדם בראש. אני אעייף כל היום, אני ככה, אני לא מרוכז, אני כל מיני סיפורים. עכשיו, בואו נראה דבר שצריך להבין אותו קצת לעומק. מאוד מאוד כדאי להבין אותו. אנחנו רואים את זה בפרשה ולא תמיד מבינים את העומק של הדברים. כתוב, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. ספר החינוך אומר, המאבק הזה בין שרו של עשיו ליעקב עד שעלה עלתה השמש, זה הסיפור של עם ישראל עד ביאת משיח. עד ביאת משיח. כמו שעם ישראל יעמוד במלחמה גדולה מאוד נגד היצר הרע, נגד השטן הזה, יום אחד תזרח לנו השמש. הגאולה תגיע. אבל אנחנו נגיע לגאולה הזאת חבולים ופצועים. תפס אותו בגיד הנשה. צולע עכשיו על ירחו. ויש לנו מצווה בתורה לא לאכול את גיד הנשה, זכר לזה שהמלאך פצע את יעקב בגיד הנשה. שאלתם את עצמכם, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לתת מצווה שהיא זכר לכישלון של יעקב? למה לא הביא משהו זכר להצלחה של יעקב? למה דווקא להפליט את הכישלון שבכל זאת הוא נפצע, שפצע אותו, שעד עכשיו לא יכולים לאכול את גיד הנשה, זכר לאותה פציעה שיעקב קיבל ממנו? מה הסיבה? תכף נבין. כתוב, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. רש"י אומר, הוא שרו של עשיו. ואילו ביוסף, יוסף הצדיק, נאמר, וימצאהו איש והנה תועה בשדה. פה נאמר איש, שם נאמר איש. ויאבק איש עמו. איך החליטו ביוסף שזה גבריאל המלאך, ופה החליטו שזה השר של עשיו? מה זה איפה ואיפה? התורה זה אמת, זה דת אובייקטיבית. למשל, בתורה שלנו
אין כמעט גיבור שהתורה לא שחטה אותו. אברהם אבינו הביא את ישמעאל לעולם, פרא אדם, ידו בכל, יד כל בור. יעקב, סיפור עם דינה, מה קרה לביתו, בנו, אחרתם אותי, אחר כך הוא עומד מול פרעה, אומר, ימי מעטים ורעים, 20 שנה רימה אותו הנוכל. קיצור, לא דברים שהיית רוצה לכתוב על גיבור ישראל בספר. יצחק, מה שעבר גם, גם אברהם מה שעבר עם שרה, עם פרעה, ויצחק עם אבי מלך, כל הדברים האלה. דוד המלך. אף על פי שכתוב על מראה, כל האומר דוד, חטא אינו אלא טועה. בסופו של דבר הוא קיבל עונש, שאם תקראו את מי תחילתו ועד סופו איזה עונש שקיבל בילדיו, תסמרנה שערות אדם. אי אפשר לדמיין איזה מכה השם נתן לו על זה. כמה הוא סבל. על דבר שהוא לא היה עבירה, רק במדרגתו, זה לא יריח טוב. שום עבירה לא הייתה. אוריה נתן גט והלך, הוא היה חייב מיטה, הוא היה מורד במלכות, השידוך היה של דוד המלך מלכתחילה, בת שבע, היה ברור שהמשיח יבוא דרך דוד ובת שבע, לכן אין שום דרך אחרת. חייב שבת שבע תהיה עם דוד, היא הזיווג שלו. כל המעשה של יהודה עם תמר, כל הסיפור, איך שזה התגלגל, זה חייב להיות ההמשך של הסיפור. אז מה אתה רוצה ממנו? הוא עשה בדיוק לפי הסרט של השם. אבל בסופו של דבר רואים שהשם נתן לו מכה אנושה. אז השאלה היא כזאת. על דוד כתבו דברים שליליים. על שלמה. והיה שרה בעיני השם. אתם מאמינים כזה דבר? משיח בא משלמה המלך. החכם שבאדם. בגיל 12 מלך על ישראל בעצם על כל העולם. כי היינו האימפריה לתפארת אז. שלמה המלך. ומה כתוב בסוף? שבגלל כל אנשים שהיו, שהוא בכלל הכל היה לשם שמיים, הוא רצה את כולם לגייר, לשלוח אותם למדינות שלהם, שיחזירו את כל העולם בתשובה. עוד לא היה פייסבוק שידור ישיר אז. איך יחזיר את כל העולם בתשובה? מכשיר דרשניות. בואי נעד פטמה, יאללה, טטטטטה, נלמד אותה הכל, יסודות היהדות, 13 עיקרים, נגד עבודה זרה, תחזרי למדינה שלך, תסבירי להן, שלמה אמר, אסור לעבוד את האלילים. טוב מאוד, לא? שולח תהי, שולח תהי. אז היה לה כוונות כמובן טובות, ומה בסוף יצא? כתוב עליו משפט, לא מחמיא בלשון המטה, והיה עשרה בעיני השם, נשא ויתו את ליבו מת השם. זאת אומרת, אתם רואים שהתורה היא מאוד אובייקטיבית. משה רבנו, כתוב עליו שהוא מגמגם. מה אתה צריך לכתוב עליו שהוא כבד פה או כבד לשון? מה, חייבים לכתוב עליו לשון הרע? מה אתה אומר שהבנים שלו לא ירשו אותו, הם לא היו ראויים מספיק כמו יהושע? של מה צריך להגיד את זה? מה אתה צריך להגיד שמשה נהנה, שלא נכנס לארץ, השם נתן לו כזה עונש, 515 בחיות ותחנונים, שום דבר בסוף לא עזר, והוא לא זכה להיכנס לארץ? אז זאת אומרת, רואים שהתורה מביאה את כל האמת. לא כמו אצל המוסלמים, לעולם לא תראה מילת גנאי אחת על מוחמד. אין כזה דבר. מי שרק ירמוז משהו נגד מוחמד, ישחטו אותו, איך אומרים? או בנצרות, ראית פעם איזה מילה נגד יושקה? ראיתם פעם או לא? פעם איזה יהודי אחד, הגיע פסח והוא מסכן, תפרן, אין לו כסף לפסח. הוא בא לקבץ נדבות קצת בקהילה היהודית, מסכנים, הייתה תקופה קשה. אין אשראי, הבנקים סגרו את הברז, המצב הכלכלי ידרדר, הקהילה היהודית, מצבה לא כל כך טוב. עובר בין היהודים, לא הצליח לאסוף כסף לאוכל לפסח. אמרו לו, לך אצל הנוצרים, הם עשירים, יש להם כנסייה מפוארת. בכל זאת הם ירחמו עליך, תגיד שאין לך מה לאכול. אף על פי שאתה יהודי ועשיו שונא ליעקב, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. מספיק שניים, שלושה, יתנו לך קצת כסף, יהיה לך לחג. הוא מגיע לכנסייה שלהם, ככה מסתכל, אין אף אחד. פתאום הוא רואה מברשת ככה מלאה במטילי זהב. רוב שיש להם כסף. ככה חתיכות זהב בתוך הנברשת, גדולות ככה, כבדות. רואה את יושקה ככה על הבמה, ככה עם הפסל.
הסתכל ככה, anyone here, anyone here, שום דבר, שקט. ראה סולם, עלה, הוציא מטיל אחד זהב, וואו, זה מספיק לי לשנה זה. מהר ברח, זרק את הסולם, נעלם. בא הכומר, פתאום קלט חסרה חתיכת זהב. קורא מהר למלך, המלך היה באותו מניין שם. אומר למלך, אדוני המלך, לא ייתכן שמישהו מהמתפללים פה יגנוב כאן מהכנסייה, כן? זה חייב להיות היהודים. מיד שואלים, מישהו כאן יודע לאן נעלמה חתיכת זהב? כל הנוצרים באלם, וואו, מי עשה כזה דבר? זה בטוח היהודים. מהר הכומר בא לרב, יש לך 24 שעות להחזיר את החתיכת זהב הזאת, אם לא, אנחנו מגרשים את כל היהודים מהמדינה ולוקחים להם את כל הרכוש. גירוש. המלך כבר חתם על הצו, רק צריך לשלוח אותו. בא הרב לקהילה, רבותיי, אני מתחנן בפניכם, זה פיקוח נפש, מי שעשה את זה, שיחזיר את זה מיד, או לכל הפחות שיגיד לנו שנדע מה לעשות. קם אותו יהודי, אומר לו, מה הבעיה כבוד הרב? אני לקחתי את זה, מאחרתי את זה אתמול בשוק הזהב, ימיסו את זה. קניתי אוכל לפסח עד שבועות רצוף. מה אתה אומר? איך עשית כזה דבר? אומר לו, כבוד הרב, מה אתה כזה בלחץ? תשאיר לי את זה. אומר לו, ריבונו של עולם, כולה לקרוא תהילים. הוא בא, יום ראשון, נכנס להם לכנסייה, ככה באמצע הטיפלה שלהם. רבותיי, אני היהודי שלקחתי חתיכת זהב מהנברשת שלכם לפני כמה ימים. תפסו אותו מהר, גנב. אומר לו הקומר, מה אתה ככה לא מתבייש להיכנס חופשי ולצרוק? אומר לו, מה אתם חושדים לי שאני גנב? מה, אני לא יודע שכתוב בעשרת הדיברות לא תגנוב, אף על פי שזה לא תגנוב את הנפש, אבל לא חשוב. אומר לו, אז איך באת ולקחת את זה? אומר, אני אגיד לכם מה, אני ניסיתי לקבץ נדבות, להכיל את הילדים שלי לחג, לא היה אוכל. באתי לפה, אמרו לי, בוא אצל הנוצרים, אם יש להם לב טוב. באתי לפה, היה שקט, אף אחד לא היה פה. אמרתי, ריבונו של עולם, מה הייתי? פתאום יושקה קרא לי. אמר לי, בני, גם אני יהודי, בני. למה תהיה עצוב? למה נפלו פניך? הכל כאן לכבודי. הנה הסולם, תעלה, קח רק חתיכה אחת. יכולתי לקחת את הכל, אבל הוא ירשה לי רק אחד. קח אחד, לך תאכיל את המשפחה שלך. עליתי מיד, נשקתי על ידיו, נתן לי ברכה והלכתי ועשיתי, מה עשיתי לא בסדר? מסתכל המלך על הקומר, אומר שרבותיי, רק רגע, בואי איתי רגע אחורה, אחורי הקלעים. אתה קולט איזה תרגיל היהודי עושה לנו פה, לא? אם עכשיו אנחנו נגיד, מה אתה מספר סיפורים? הוא עומד פה פסל, לא יכול לזוז. אז יגידו הנוצרים, אז למי אנחנו מתפללים פה כל יום ראשון? מה יהיה? אין ברירה. אתה חייב להגיד לו, אוקיי, אם יושקה נתן, אנחנו מכבדים את דברו, זה הזדמנות בשבילנו להוכיח שהכל אמת. יצאו, אומרים לו, אין שום בעיה, תהנה בחג, תראה איזה רחמן יושקה, ראית? ככה היהודים ניצלו. מובן? עכשיו תשמעו טוב. כתוב כאן, שבא המלאך, שבא האיש ליוסף, זה היה המלאך גבריאל. שבא האיש להיאבק עם יעקב, מי זה? שרו של עשיו. מה זה, איפה ואיפה? איך יודעים חז"ל לומר שזה שרו של עשיו, וזה המלאך גבריאל, אם בשניהם נאמר איש? לא? תשמעו טוב. תשמעו טוב. כתוב כך, מלאך נשלח להיאבק עם יעקב ועשה שליחותו. המלאך, הוא עושה מה שהשם אומר לו, נכון? אפילו השטן, השם נתן לו רשות. אוקיי. המלאך עושה את שליחותו, נגמרה השליחות. נהיה אור. יעקב אומר לו, ברכני, תן לי ברכה. אתה מלאך, לא? אתה קדוש משמיים. מה הוא עונה לו? שלחני, הגיע זמני לומר שירה.
יהודי מבקש ממך ברכה ואתה אומר לו שלחני, מה, אין לך 10 שניות לתת לו ברכה? לא יכול להיות שאתה מלאך טוב. אתה חייב להיות שרו של עשיו. ראש הסתנים הוא. אבל אצל יוסף, וישאלהו האיש לאמור, מה תבקש? לבד הוא שואל אותו, איך אני יכול לעזור לך? איך אומרים באמריקה? Hi sir, how can I help you? כן? מיוזמתו רץ לבקש לעזור. זה חייב להיות מלאך גבריאל. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה עכשיו. בואו רגע ביחד ננסה להבין. מה עכשיו הפשט שהמלאך פתאום נזכר שהוא חייב ללכת לומר שירה? רש"י אומר, זה הפעם הראשונה שעכשיו הותר לו לומר שירה. מה, איפה הוא היה עד עכשיו? אני לא מבין. אם זה השטן, אם זה שרו של עשיו, הוא מלאך שתפקידו להחתיא אנשים, הוא בא להחתיא את יעקב, נאבק איתו כל הלילה, או איך אומר לו? שרית עם אלוקים ועם בני אדם, אתה משהו מיוחד, לא רק אצל בני אדם אתה מתגבר עליהם, גם עם מלאכים אתה מתגבר עליהם. איך עכשיו אומר לו ברכני? אומר לו מהר מהר תשחרר אותי, אני חייב ללכת לשיר להשם. כל הלילה לא היית צריך לשיר להשם, פתאום זרחה השמש, הוא חייב לרוץ לשיר להשם. מה זה, זה טריק? זה להתחמק מי לא לתת לו ברכה, או שבאמת יש דברים בגו? חשבתם על זה או לא? שקראתם את זה בפרשה, מה חשבתם? מה זה התירוץ הזה עכשיו? שחרני. פעם אחד בא לרב יהודה פתיה, אומר לו, אליהו הנביא מדבר איתי. אומר לו, מה הוא אומר? אומר לי ככה, אומר לי ככה, אומר לי ככה. אומר לו, תגיד לו שאני רוצה לדבר איתו. תגיד לו שאני רוצה לדבר איתו. אז אומר לו, תישאר פה עד שהוא יתגלה אליך, אני גם רוצה לדבר איתו. אז פתאום הוא יתגלה לבחור הזה, והבחור הזה אומר, הנה, הנה, אליהו הנביא עכשיו מדבר איתי. אז הוא אמר לו, תשאל אותו, את אליהו הנביא, מה ההמשך של הפסוק הזה? נתן לו איזה פסוק קשה מאוד מהתנך. אז השד הזה שבא לו, ליהודי הזה בתחפושת של אליהו הנביא, אומר לו, שלחני, שלחני, יש לי משימה דחופה לבצע. אז הוא אומר לרב פתיה, הוא ממהר, הוא ממהר, הוא נשלח לאיזה משימה משמיים. אז הוא אמר לו, לא, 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 רגע, רגע, שיגיד לי את הפסוק. קח איזה 20-30 שניות. והוא ממשיך להתווכח, לא, לא, אני חייב לרוץ. כי הוא לא ידע את ההמשך הפסוק, השד הזה. אז אמר לו רב יהודה פתיה ליהודי הזה, אתה רואה, טיפש נאיבי כמוך אתה. אם זה היה אליהו הנביא, היה יותר קל לו לענות על המשך הפסוק מאשר להתווכח 30 שניות, אני חייב לרוץ. הבנתם? אז מה, יש שדים שנקראים יהודאים, שמעתם עליהם? שדים. אם פעם אחת אתה הולך לישון ופתאום אתה קם בבוקר מאושר שדיברת עם הבבא סאלי, אני במקומך לא הייתי רץ לעשות מסיבה, או עם הבן איש חי. למה? כתוב שהרבה פעמים הם באים לבני אדם בתחפושת של אנשים קדושים, להטל בהם. אז אל תהיה כל כך, לא כל כך מהר הבן איש חי רץ לפגוש אותך. אולי כן, אבל בוא נגיד, קח את זה בערבון מוקבל. אז אני שואל שאלה עכשיו, למה לא הגיע שעתו עד עכשיו ופתאום עכשיו הגיע שעתו? רש"י ככה אומר, מה הייעוד של המלאכים בשמיים? מה אומרים בקדושה? האופנים וחיות הקודש משבחים, לעומתם משבחים ואומרים, שהנביא עלה לשמיים, הוא ראה כיתות של רבבות של מלאכים שרים ומשבחים את השם. מלאך נברא לשיר להשם. האם גם השטן צריך לשיר להשם או לא? או שהוא יוצא מן הכלל? האם גם הייעוד של השטן לשיר להשם או לא? גם הוא מלאך. אז למה השטן לא שר להשם עד לאותו יום שהוא נאבק עם יעקב? כבר עברה תקופה גדולה מאוד מבריאת העולם, השטן כבר היה מעל 2,000 שנה מבצע את תפקידו, עד היום הוא לא זכה לשיר. פתאום עכשיו שיעקב הכניע אותו, הוא מיד עכשיו חייב בבהלה לרוץ ולשיר לקדוש ברוך הוא. מה הפשט? תשמעו מה אומר הרב גלינסקי, זה איך אומרים, מתוק מדבש. אומר,
לפני זה אני אשאל שאלה. שהמלאך מצליח להחטיא יהודי, הרי הוא מבצע את תפקידו נאמנה, נכון? השם נתן לו רשות להחטיא אותנו. המלאך זה יצר הרע, גמרא אומרת. הוא השטן, הוא היצר הרע, הוא מלאך המוות. כל השלושה זה אחד. השטן שמח או עצוב? מה אתם אומרים? עכשיו השטן הכשיל בן אדם, היה בדרך לבית מדרש, לקח אותו למקום פרוץ. השטן שהצליח במשימתו להחטיא אדם, שמח או עצוב? אני אגיד לכם, אני רמוז לכם, כתוב בראשית חוכמה שמי שצדיק ונפטר, מי רץ להרגיע אותו לפני שמתחיל המשפט שלו בשמיים? השטן אומר לו, שמעתי שמודיעים מאחורי הפרגוד, יכונו לקראת פלוני בן פלוני, שמכינים לך מקום טוב בעולם הבא. זאת אומרת, לפני שמתחיל המשפט, והרי כל צדיק, כמה שאתה יותר צדיק, אתה יותר רועד מן הדין. זה דין, זה ודאי. מי שאומר לך, אני צדיק, ודאי רשע. כי צדיק אמיתי בחיים לא יגיד, אני צדיק. איזה צדיק, מה צדיק? כמה שאדם מבין מה חומרת הדין, הוא מבין כמה הוא רחוק מהאמת. אם הוא אמיתי. יש מדומיינים, אין מה לעשות. אבל אדם שמבין מה גודל המשימה, אני צדיק, איזה צדיק. הלוואי שזכה להיות, איך אומרים, בינוני. אז עכשיו השאלה היא כזאת, אז המלאך הוא לא כל כך נורא אחרי הכל, אבל הנה הוא בא לצדיקים, אומר להם, תירגע, תירגע, יא אחי, כבוד הרב, תירגע. מכינים לך מקום טוב בעולם הבא, אתה יכול להיות רגוע. לפני שהתחיל המשפט, זה הקלה אדירה. והוא מפחיד, הוא מלא בעיניים, חרב שלופה בידו, זה פחד מוות, לא? אמר לך, כבוד הרב, אל תדאג, הכינו לך מקום יפה מאוד. חזק וברוך כבוד הרב. שומעים? אז מה אתם אומרים? המלאך שמח או עצוב? שהוא מצליח להחטיא אותך. מי שאומר עצוב יסביר למה, ומי שאומר שמח יסביר למה. מה? לא זה ולא זה? אין כזה דבר. או שאתה עצוב או שאתה שמח. אני אומר שמח כי אני מניח שהוא השיג את המטרה, שהוא הכשיל את הבן אדם. אבל אני אגיד לך מה, שבן אדם משיג את המטרה שלו הוא שמח בגלל שלאדם יש בחירה. זאת אומרת, זה לא מובן מאליו. זה הישג, אז הוא שמח. אבל השטן הוא רובוט. הוא מתוכנת לעשות דברים מסוימים, הוא עושה, מה, איזה התרגשות יש לו בזה? זה לא שעכשיו ממלאים לו את החשבון בנק בזכות זה, כן? בעצם הוא... מילא פקח, נותן רפורט, נותנים לו עמלות, אז הוא כל היום מחפש קורבנות. הוא עצוב, יש גם סיפור. יש גם סיפור שהיה... הוא לא בוחר, הוא רובוט. אני אתקע משהו בין העיניים של השטן, נכון? זה פלמו, כן, בגמרא. פלמו שכאב לו כל כך, כי פלמו היה כל כך צדיק, כאב לו. אז פלמו היה אומר, יהי רצון שייכנס גירה בעינה דה שטן. שייכנס חץ בעיניים של השטן. אז השטן היה לוקח ללב. רואים שיש לו רגשות גם, כן? אז השטן היה לוקח ללב שצדיק כזה מקלל אותו, שייכנס לו חץ בעיניים. יום אחד הוא עשה לו תרגיל. הוא בא בתחפושת של אני עומד בדלת, ככה אני גובע ברעב, תנו לי לאכול, חכה חכה נביא לך אוכל. לא לא, אני כולם יושבים בשולחן, למה אני צריך לאכול בקור? טוב, כנס לסלון. נכנס לסלון, טוב, תעמוד פה, נביא לך. למה כולם יושבים ואני כמו כלב פה? טוב טוב, בוא לפה, שב במטבח. למה כולם בסלון ואני במטבח? לא מוותר, אני בא בתחפושת של אני. אומרים לו, טוב, שבע שולחן איתנו. עכשיו הוא לבוש בסחבות, איזה ריח, לא התרחץ שנתיים. ועכשיו, פתאום, מקנח את האף, מכירים את אלה? ועושים ערימה ככה על השולחן. שולחן עכשיו סעודה, מתי זה היה? סעודה מפסקת של יום כיפור. ליל יום הכיפורים, שעה לפני כיפור. עשו סעודה חגיגית לפני היום כיפור. אני מתיישב להם בשולחן, ככה מקנח את האף ועושה להם ערימות. איזה גועל, אי אפשר לאכול.
בסוף, מול אדוני קצת דרך ארץ, פתאום, אוי, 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 הלב נפל על הרצפה ומת. קיבל התקף לב. יואו, שעה לפני יום הכיפורים מת לך מישהו בסלון, ועכשיו הוא גם עושה רעש ברחוב. פלמו הרג איזה הומלס. צועקים אנשים. הוא שומע קולות, נכנס לסרט, מסכן. אמר, אני חייב לברוח לפני שמאומות פה. ברח, איפה הלך להתחבא? בשירותים. השירותים היה מחוץ לשכונה, שלא יהיה ריח. לא היה כמו היום, לוחצים על כפתור, הכל עם מים, שיש מאיטליה. הלך להתחבא באיזה שירותים. יושב שם במתח בחושך, עוד מעט יום כיפור כבר מתחיל להחשיך. באיזה בקטה שם, עם בול כליה שם. פתאום, רואה את העני בתוך השירותים. מה? איך הגעת לפה? אמר לו, תירגע, אני לא בן אדם. אני מלאך, אני השטן. שילמתי לך את זה שאתה פוגע בי כל יום. אמר לו, מה? אמר לו, למה אתה כל יום אומר שיכנס לי חץ בעיניים? אמר לו, אז מה אתה רוצה שאני אגיד? אני נלחם ביצר הרע, מה? אומר, תגיד ככה ותגיד ככה, למה אתה פוגע לי ברגשות? זה המעשה עם השטן. אז מה אתם אומרים, אחרי כל הסיפורים האלה, הוא שמח להכפיא את האדם או לא? אם הוא רובוט, אז הוא לא שמח לו לא זה. אז אפשרות אחת שהוא רובוט, אין לו בכלל רגשות. אבל הרגע הוכחתי לך שכן יש לו רגשות. הנה, הוא נפגע. אם הוא רובוט, אם אתה... יש גם רובוטים עם רגשות היום. כבר עשו כזה דבר. אם הוא שמח לעלות, לעשות שירה, אז יש לו יעקב. אז עוד ההפך, אז פה הוא עצור. תודה. תשמעו מה אומר הרב גלינסקי, תשמעו טוב. אומר ככה, מימות עולם ניסה השטן הוא היצר הרע, זה מופיע בבבא בתרא עמוד ט"ז, להחטיא את בני האדם והצליח. כולם נכשלו. כל מה שהוא רצה הוא השיג. ולא הגיע זמנו לומר שירה. מתי השטן יכול לשיר להשם? רק שהשם שמח, שיהודי לא נכשל, אבל אם יהודי נכשל, הקדוש ברוך הוא עצוב, מאוד. שהשם עצוב, אז המלאך לא יכול לשיר. כמו שהוא אמר למלאכים, מעשה ידי טובים בים ואתם אומרים שירה? בני ישראל יכולים להגיד שירה, אבל מלאך לא יכול להגיד שירה בזמן שהבריאה מתקלקלת. ולא הגיע זמנו לומר שירה, כי הבורא יתברך התמרמר על הצלחותיו. עוד אחד נפל, עוד אחד נפל. אבל שלא הייתה לו כל תפיסה ביעקב אבינו, הזדמנות ראשונה, מאז שהוא נברא לרוץ ולומר שירה. בגלל זה הוא היה אחוז עמוק. שחרר אותי מהר, לפני שיעבור הרגע. מה רואים מכאן? כשאנחנו חוטאים, גורמים גם עוולה ליצר הרע אנחנו. לא רק מצערים את השם, אנחנו מצערים את זה שהכתיא אותנו. הוא בעצמו מצטער, השטן. וזה מה שאומרים ביום הכיפורים, על חטא שחטאנו לפניך ביצר הרע. חזק וברוך. כל החטאים זה ביצר הרע. הרגע אמרת את הרשימה של כל החטאים, מאיפה הם באו? מהאוויר? זה הכל מהיצר הרע. למה עושים וידוי מיוחד דווקא על זה? על חטא שחטאנו לפניך ביצר הרע. על זה שמנענו מהיצר הרע להגיד לך שירה. זה הסוד פה. שומעים? טוב, עכשיו עשיו רץ ליעקב לחבק אותו. איך יכול להיות? הרי... גמרא אומרת, הלכה עשיו שונא ליעקב. אני לא צריך לספר לכם מה עברנו בהיסטוריה עם בניו של עשיו, לא? אתם יודעים קצת היסטוריה, אני מתאר לעצמי. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, שואה, אינקוויזיציות, זה כולם צאצאי עשיו. ישמעאל זה עוד צרה. אבל בינתיים רוב הצרות שהיה לנו בעולם עד היום זה בא מעשיו. ישמעאל זה הגלות החמישית והסופית והקשה מכולם, וזה עכשיו. שהם השתלטו על העולם, והשם ירחם מה הולך להיות עד שיבוא משיח ויגאלנו. אבל עד היום, ממי סבלנו עד היום? בעיקר. אתם יודעים, אנחנו, ניתן לכם סתם דוגמה.
היה עכשיו פיגוע, לפני יומיים רצחו ילד בן 19 חייל. קורע את הלב. אמרתי לכמה אנשים, כבר קלטתי שאנשים כבר למדו לחיות עם זה, תרגלו. לא רוצה להגיד לא הזיז לאף אחד, אבל בוא נגיד שלא יצאו מגדרם. אמרתי, מסכן, תראה את החייל הזה, חרגו אותו בערד. מרוב שנהיינו אדישים, כבר התרגלנו למציאות, אומרים, איך אומרים, מזל שזה רק אחד. כמה יהודים הערבים רצחו מאז קום המדינה ועד היום? במלחמות או בפיגועי טרור, 22 אלף ועוד כמה מאות. פחות מ-23 אלף. הרבה יותר מתו בתאונות. הרבה יותר. רק החודש הזה, אתם יודעים כמה מתו פה בארץ בתאונות דרכים? חודש החולף, נובמבר. 25 איש מתו. פה במדינה, לבד. 25 איש נהרגו בתאונות דרכים. אתה יודע, הרפא אמר בזמנו לאדונים, תעזבו אותם לבד, תוסיימו, הם לבד כבר יטפלו בינם לבין עצמם. זה קדאפי אמר. קדאפי אמר, לא צריך, לא צריך בכלל טרור ולא צריך אטום, הוא ויתר על האטום שלו. לא צריך להילחם, רק להביא ילדים. ואנחנו כובשים את כל העולם. זה מה שקורה, הנה, אירופה נהייתה. רק זה, נשק הרחם. כן. בקיצור, הבנתם מה מדובר פה? טוב, אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה, ואז אני אתחיל עם ההפצצות. עכשיו הרב הלך, אני מרגיש קצת יותר בנוח להפציץ. איפה ארז ברח? טוב. תשמעו טוב. רש"י אומר, כתוב ויחבקהו ויפול על צוואריו וישקהו ויבכו. פתאום נהיה איזה הרמוניה ביניהם. שנים רבות הוא בורח ממנו, הוא מחפש אותו בנרות כדי להרוג אותו, עכשיו הוא בא עם 400 שכירי חרב להשמיד אותו, פתאום נהיה, איך אומרים, חיים שכאלה. חיבוקים, נשיקות, מה הולך פה? שמעו טוב. כתוב וישקהו. מה יש בתורה מעל המילה וישקהו? נקודות. מוזר. מה עכשיו הנקודות האלה? אומרים חז"ל, יש שדרשו נקודות אלו לומר שלא נשקו בכל ליבו. איך אומרים? אחד בפה, אחד בלב. מכיר את זה שזה אחד שאתה לא סובל אותו בא ולקראתך לחבק אותך, מה תעשה עכשיו? תדחף אותו? אז אתה מחבק אותו, רק מי שיודע שפת גוף יודע שאתה לא סובל אותו. אבל האנשים הרגילים שלא יודעים, הם לא מרגישים. מי שיודע שפת גוף, הוא רואה איך הגוף מתכווץ ואיך הצורה שאתה מחבק, אז הוא מבין. אבל לא כולם יודעים שפת גוף, טוב. לומר שלא נשקו בכל ליבו. אמר רבי שמעון בר יוחאי, הלכה היא, בידוע שעשיו שונא ליעקב. מה זה שייך עכשיו להלכה? תגיד, מציאות. מציאות היא. דרך העולם. מה עכשיו הזכרת את המילה הלכה? מה זה? מציאות משתנה לפעמים. אפשר היום זו המציאות, עוד דור שניים, כבר אי אפשר להגיד שזו המציאות. עמים משתנים. ההלכה אסור לשנות עוד אחת, כלום. מהלכה למשה מסיני נגמר הסיפור, השם קבע חוק בבריאה, עשיו שונא ליעקב. ואם אתה רואה כל מיני אירופאים אוהבים יהודים, יש כמה אפשרויות. אחד, שהם בכלל יהודים. הסבתא של הסבתא שלהם הייתה יהודיה והם בכלל לא יודעים את זה. אולי מלפני השואה, אולי מתקופת האינקוויזיציה בספרד או בפורטוגל. יכול להיות שבכלל יש להם נשמה יהודית והם לא יודעים, זה אחד. שתיים, יכול להיות שהם לא צאצאי עשיו. אולי הם סינים, אולי זה, ואחרי 10 דורות הם כבר נהיו לאט לאט, תערבבו עם אירופאים, ואי אפשר לדעת, הם בכלל לא צאצאי עשיו. אפשרות שלישית, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. מה שכתוב שזה הכלל, יש גם יוצא מן הכלל. זה לא אומר שזה 100% כולם. טוב. שמעו טוב. רבי שמעון בר יוחאי אומר, תכף תראו דבר מדהים. רבי שמעון בר יוחאי אומר, הלכה היא, בידוע שעשיו שונא ליעקב, אלא שנחמרו רחמיו באותה שעה. הוא נשקו בכל ליבו. מחלוקת.
חכמים ורבי שמעון בר יוחאי, הם אומרים שבאמת זה היה נשיקה מזויפת. רבי שמעון בר יוחאי אומר, לשם שינוי, באופן חד פעמי ויוצא דופן, זה הייתה נשיקה מכל הלב. בגלל זה יש את הנקודות. בסתם, במקומות אחרים עם נשיקות, ברור שזה מכל הלב. לא צריך נקודות. מי הולך לנשק בן אדם? מי שאתה אוהב, אתה מנשק. פה היה צריך לשים את הנקודות האלה, כי זה נגד הטבע. כי לא יכול להיות שעשיו אוהב את יעקב, ובא לנשק אותו. אם קורה כזה דבר, צריכים להבין מה קרה פה. יש כאן משהו שהוא יוצא מן הכלל. זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי נהיה עורך דין של עשיו. שמתם לב מה קרה פה? יושבים בבית מדרש, רחמים מדברים שרה נגד עשיו, פתאום רבי שמעון בר יוחאי אומר, אובג'קשן, יוהנר, לא. במקרה הזה עשיו נשק אותו, איך אומרים? מכל הלב. אנחנו צריכים להבין את התורה לעומק, לא שטחי. אם מבינים שטחי, לא מבינים כמעט כלום. מה מצר רבי שמעון בר יוחאי פתאום לסנגר על עשיו? הרי הוא זה שאמר, עשיו שונא ליעקב. פתאום עכשיו הוא נהיה עורך דין שלו? הרמב״ם פוסק, רבותיי, זה בטח לא ידעתם. זה הרבה לא יודעים, כי בדרך כלל הדרשנים פוחדים להגיד את זה. תשמעו טוב. הרמב״ם פוסק, וככה ההלכה, וככה חייבים לנהוג כולכם. כולנו. מבלי יוצא מן הכלל. מה כתוב? זה בפירוש המשניות, אבות, פרק א', משנה ו'. אם נראה רשע גמור, זה גם מופיע באורחות צדיקים. יש לי כאן דיסקים לחלוקה בחינם, ויש לי גם את הדיסק החדש שרק הוצאתי לפני שבוע. סיכום של כל הסדרה של האורחות צדיקים, בעברית. הכל על דיסק אחד 50 שעות, משהו כזה. חייבים לשמוע את זה. אי אפשר לעולם להיות צדיק כמו שהשם מצפה ממך בלי לשמוע את הסדרה הזאת. זה ספר מוסר הכי חשוב שנכתב אי פעם לפני קרוב ל-800 שנה, ושם יש את כל היסודות של המוסר האמיתי, לא מה ששומעים כל מיני ארכיפרחי היום מפריחים כל מיני שטויות לאוויר. אתה רוצה לדעת מה המוסר היהודי האמיתי? אורחות צדיקים. אני עשיתי משלך את העבודה. תיקח את הדיסק, תפתח את הספר, תשמע את הדיסק, ותסתכל במילים בספר, ותראה איך הכל ברור. אחד הדברים שכתוב באורחות צדיקים, זה בא פה מהרמב״ם, תשמעו טוב. אם נראה רשע גמור שעשה מעשה שכולו טוב. רשע גמור. שריד, לפיד וחבריהם. שונאי דת. לא חשודים על אהבת השם, כן? אם אתה רואה רשע גמור שעשה מעשה שכולו טוב, מעשה אצילי, איך זה יכול להיות? כזה רשע עושה כזה דבר? ואין נראה לחוש עליו משום צד ועניין, אין שום דבר לערער על המעשה, לא הציעו לו כסף, הוא התנדב מעצמו, זה לא היה מול המצלמות, הוא לא רץ לבחירות, משהו שאפשר לתרץ את המעשה הטוב, זה לא, הוא לא עושה בשבילו, הוא עושה בשביל עצמו. זה היה, איך אומרים? ברגע של, איך אומרים? של אמת. לא בשביל פוליטיקה ואינטרס. האם מותר לתת לו לרשע הזה שבח, או שחייבים לדון אותו לקף חובה שבטוח שהוא עושה לא לשם שמיים ועושה בשביל עצמו? מה הדין? מותר לשבח רשע כזה כשהוא עושה מעשה טוב או לא? בכל זאת, חייבים אנו לדונו לקף חובה. רמב״ם מפורש. כמו שנאמר במשלי חוו פסוק חפי, כי יחנן קולו, הוא בא עכשיו בלשון של תחנונים, חטאתי, עוויתי, כבוד הרב, מחילה, תמחל לי, אני מבקש מחילה, אוי לי מיומדים, כי יחנן קולו, אל תאמן בו שלא תיפול בפח, כי שבע תועבות בליבו, והכל מלכודת. תיזהר. וכתב רבנו יונה בפירושו גם פה למשלי,
שעל כן נאמר, משכיל צדיק לבית רשע, מכיר ומבין רוע מעלליו ופניות מחשבתו. היה הפוך הקושי אורו והנמר חברבורותיו, אומר הנביא, כל כך מהר הקושי נהפך ללבן. קושי זה לא מילת גנאי, כמו שיש כאלה בארץ שחושבים שזה מילת גנאי. אחד אומר לי, כבוד הרב, אתה פוגע ברגשות האתיופים, כי הוא חושב שקושי זה כללה. זה לא כללה, ככה כתוב בתורה. מה? ככה השם קרא לזה, זה לא איזה מילת גנאי. כמו שאומרים, כנעני, אמריקאי, גרמני, אנגלי, זה לא מילת גנאי, מה יש בזה? זה הצאצאים של קוש מאפריקה, זהו. אבל בנביא כתוב, זה הפסוק, צריכים לצטט מה שכתוב, היהפוך קוש יורו והנמר חברבורותיו, כמו שנמר לא נהיה חלק ושחור לא נהיה לבן בן לילה, למרות שיש כאן איזה אחד אתיופי פה בארץ, שמעתם שיש לו איזה מחלה והוא הלבין לגמרי, הוא נהיה לבן לחלוטין, כל הגוף. קוראים למחלה ורטיגו. ורטיגו? תודה. ראיתי את הסרטון הקצר ששלחו לי, לא יומן כיסופה, לא קטנים, קטנים, כאילו לפעמים יש קטנים קצת, כל הגוף באופן אחיד נהפך ללבן. שומעים? אבל הנה, לכל כלל יש יוצא מן הכלל, כי בנביא כתוב שלא יהיה כזה דבר, ששחור זה שחור ולבן זה לבן ונמר זה נמר. אמרו גם שנשיא שחור לא יהיה. זה לא אמרו. איפה זה אמרו? בארצות הברית. זה לא בתנ"ך. כן. שומעים? מכיר ומבין רוע מעלליו ופניות מחשבתו, ולכן מסלף רשעים לרע. מה שלא יעשה, אל תתפעל. זה בטוח רע. ככה צריכים לחשוב. זה הלכה, רבותיי. חייבים לדון אותו לקו חובה. חכו רגע, לא סיימתי. מתה את מעשיהם הנראים כטובים לפרשם לרוע ולשלילה. משהו נראה מעשה טוב, למשל תרם כסף גדול לבית הכנסת, תיזהר לא לשבח אותו. אם שואלים אותך, פלוני נתן צ'ק שמן, שמעת? כן, הוא רוצה שישימו את השם שלו על הבניין, רוצה להרשים את זאת שהוא עומד להתחתן איתה, מישהו יהיה עליו, אז הוא נאלץ לתת את הכסף, אם לא הוא היה מפסיד את זה. כל מיני סיפורים. זה הדין, רבותיי, זה הדין, זה לא עכשיו שאני בא ממציא איזה חומרות. עכשיו חכו רגע, חכו. פעם באו לחידושי ערים. חידושי ערים. על אחד שכופר בעיקר. כופר גדול. מה שנקרא, אני אתאיסט. כן? לפני מותו בוכה עכשיו במיטה ומצהיר שהוא חוזר בתשובה. כבוד הרב, בוא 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 מהר למיטה של ההוא, הוא עומד למות, כולו בוכה, רועד, מבקש מחילה, חטאתי, אביתי, פשעתי, עושה וידויים, עושה תשובה ומת בקריאת שמע. אומרים לו לרב, אם יגידו לרב בימינו כזה דבר, השתבח שמו, לפחות עשה תשובה לפני שמת. נכון? נכון או לא? אמר חידושי ערים, גדול עולם. מה זה, זה, זה רב צעצוע? זה גדול עולם. אמר, כי יחנן קולו אל תאמן בו, דבר בתחנונים שלא טיפול בפח שלו, כי שבע תועבות בליבו, לא רצה אלא להכחיש את דברי חז"ל הקדושים. בדקה האחרונה של חייו הוא עדיין רצה לכפור ולהראות שחז"ל טועים. למה? כי חז"ל אומרים, רשעים אפילו על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. והוא עכשיו עושה הצגה כאילו הוא חוזר בתשובה, כדי שאחר כך אנשים יגידו, הנה אתה רואה, הרשע כן חזר בתשובה. חז"ל לא יודעים על מה הם מדברים. ככה הוא אמר. הרב משה פיינשטיין, זצ"ל, באו אליו ברוסיה, לזה אחד שהיה מלשין לשלטונות. היה אומר להם על כל יהודי ויהודי, זה הרוויח לא שילם, זה עשה ככה, זה זה. כל יום עוצרים יהודי חדש, משטף של הקומוניסטים. כמובן שכל הקהילה שנו אותו, וכולם נידו אותו, ואף אחד לא רוצה לדבר איתו, ולא מכניסים אותו לאף שמחה. אז ממילא עוד יותר שונא את הקהילה.
יום אחד הוא מת וכתב בצוואה שלו לקבור אותו או עם הפנים למטה או בעמידה. יש שני גרסאות לסיפור. איך קוברים? עם הפנים למעלה, בשכיבה. ככה קוברים ביהדות. לא קוברים הפוך עם הפנים למטה, ולא קוברים בעמידה או עם הראש למטה. אלא ראש למעלה, כלפי השמיים. הוא ביקש, אני מבקש שתקברו אותי או בעמידה או עם הפנים למטה. באו לרב משה פיינשטיין, יש מצווה לכבד את דברי המת. מה נעשה? אמר, דברי המת לא דוחים את ההלכה. קוברים עם הפנים למעלה, תקברו אותו עם הפנים למעלה. זה שהוא ביקש מה שביקש, זה לא אומר כלום. קברו אותו עם הפנים למעלה. למחרת מופיעים הקג"ב. קג"ב. פתחו את הקבר. מה זה? יש לנו פה מכתב שנשלח אלינו כמה ימים לפני שהבן אדם הזה מת. שאחרי שימות, נא לפתוח את הקבר שלו, שהיהודים ודאי רוצים להתנקם בו, ולקבור אותו בעמידה או עם הפנים למטה, ואנחנו רוצים לבדוק אם באמת עשיתם כזה דבר. הרי הם היו חברים שלו, הוא היה מלשן שלהם. פתחו את הקבר, רואים שהפנים למעלה. אפילו במותו עם אח שימו, הוא עשה משהו שיזיק לכל הקהילה אחרי שמת, עד כדי כך. רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. וזה אונקולוס, הביא את בלעם, הביא את טיטוס בסיאנס, שואל אותם, מה קיבלתם בשמיים? אחד נידון בשכבת זרע רותחת, השני בצועה רותחת, השלישי שורפים אותו כל יום, מפזרים אותו את האפר שלו בים. מה אמרו לו? תתנכל לישראל. אמרו, ישראל חשובים, אבל תילחם בהם, תהיה חשוב. השם לא נותן אותם ביד של אומה שפלה. שומעים מה הולך פה? הרב, מה עם תשובה ומה עם מתוך שלא נשמע בישמע? מה זה שייך? מתוך שלא לשמע בישמע. עכשיו אתה אמר, קודם אמרת, לא לשבח אותו. עכשיו, למה לא? אולי הוא בא לא לעשות לשמע. אולי לאט לאט לשבח אותו ולחזור בתשובה. או ששמע שהוא של הרב והתחיל להתפזר. חזר בתשובה. יש הבדל בין לקוות שבאמת מתוך זה הוא יתחיל באמת לחזור בתשובה, ויום אחד נדע באמת אם הוא חזר בתשובה, אחרי שנראה ששינה את מעשיו, לבין על מעשה אחד שעשה טוב, להתחיל ללכת לשבח אותו ולעשות לו מסיבה בבית הכנסת. זה מעשה אחד? אם עכשיו הוא עושה כמה מעשים. אתה שואל שאלה טובה, האם אפשר לשבח אותו כשאתה לבד איתו? כל הכבוד, המעשה שעשית, ראיתי תשובה כזאת באחד הספרים, אם כוונתך לעודד אותו שימשיך לחזור בתשובה, זה לא נקרא חנופה לרשע. אבל לשבח אותו בפומבי אין שום היתר. למה? תגיד לי אתה למה. סכנה נוראית זאת. לשבח רשעים בפומבי על מעשה טוב שהם עשו, זה סכנה גדולה מאוד. דוגמה רעה לאחרים. הנה, כל החיים תעשה מה שבא לך, פעם אחת תרשום איזה $2,000 לבית הכנסת, הרב מעמיד אותך על הדוכן, כולם מוחאים לך כפיים, שמים את זה על שמך, נותנים לך עכשיו איזה כבוד של מלך, מה יגידו כל הרשעים? כן, הנה, לא צריך לחזור בתשובה, הנה, תראה איך מכבדים אותו יותר מהצדיקים. דבר שני, זה נגד הרשע עצמו. הרשע אומר, בשביל מה צריך לחזור בתשובה? הנה, בצ'ק אחד קניתי את כולם. מעשה אחד, תראה כבר הרב מסיר בפני את הכובע. עוד מעט תיתנו לי להיות הרב במקומו כבר. אז איזה דוגמה זאת? אין לכם מושג איזה טעות עושים אותם רבנים שמשבחים את הרשעים. אתה צדיק, אין לך מה לדאוג, אתה יהודי, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אין לכם מושג, הם רוצחים אותם בדם קר. אתה לא רוצה להגיד לו מה יהיה הסוף שלו, כי אתה פחדן, ניחא. אבל למה אתה מסלף את התורה? אתם יודעים איזה אבון זה לסלף את מה שכתוב בתורה? כבוד הרב, זה נכון שמחלל שבת מות יומת, ואין לו חלק לעולם הבא? בוודאי, זה כתוב 12 פעמים בתורה. מה? זה מה שכתוב. כבוד הרב, אבל חכה, זה לא יכול להיות. מה, השם ימחק 70% מעם ישראל? לא יודע מה השם יעשה, אני יודע מה כתוב. מה שכתוב זה מה שכתוב, לא זזים מילימטר ממה שכתוב. זה על רוצח לא כתוב. אתם יודעים, בשביל להיות יהודי צריכים שני תנאים. תנאי אחד, שאימא שלך תהיה יהודיה.
אם לא, אתה לא יכול להיות יהודי. אם יש לך רבייה או נוצרית, אתה לא יכול להיות יהודי. זה לא משנה כבר מה תעשה, כי התנאי הראשון לא קיים בך. אבל תנאי אחד לא מספיק. על פי שני עדים יקום דבר. התנאי השני, כדי להיות יהודי, שאתה חייב להיות שומר שבת. נכון, צריך גם ברית מילה, צריך להניח תפילין, וצריך לאכול כשר, הכל צריך. אבל שומר שבת. למשל, אם אדם לא עשו לו ברית מילה, הוא לא אשם, אבא שלו אשם, אבא לא עשה ברית מילה, ילד יהודי, הוא לא גוי, הוא נולד לאמא יהודיה, שיהיה בר מצווה, יעשה לעצמו ברית מילה. אבל בן אדם שמחלל שבת, כתוב בשולחן ערוך ספר ההלכה של עם ישראל, שבמקרה אני לא כתבתי אותו, במקרה ואתם חושדים. אני לא ישבתי בוועדה עם רבי יוסף קארו והחלטנו מה להגיד. זה מה שכתוב. מה כתוב? מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. נגע ביין נסחו, נהיה יין נסך. נתן עדות, לא מקבלים ממנו. היה עד בחתונה שלך, אתה לא נשוי. אתה צריך להתחתן מחדש. לקח הלוואה, מותר לחייב אותו ריבית. מת, לא קוברים אותו במחלקה עם יהודים שומרי שבת, אסור. צריך לשים ביניהם גדר. השומרי שבת במחלקה של יהודים, והוא במחלקה של מחללי שבת. עשה קידוש, לא יצאת על ידי חובה, אתה צריך לחזור על הקידוש. אפילו זה אבא שלך, לא משנה מי. לא יוצאים לידי חובה, נחשב שלא עשית קידוש. אבא שלך מחלל שבת, אומר יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, וכל בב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 ב הכל בבלט. איכשהו סייב, נגיד הולך לרחוץ את הידיים, תעשה בעצמך בשקט קידוש. או שתחזיק כוס יין ותחזור אחריו מילה במילה את הקידוש, הוא לא יבין מה אתה עושה, הוא עושה קידוש ואתה תלחש בלחש ואז תשתה. בהלכה כתוב מחלל שבת בפרסיה, אבל אתה מכיר חילוני אחד בעולם שמחלל שבת רק בתוך השירותים? למיטב ידיעתי כולם נוסעים באוטו, כולם רואים טלוויזיה בכל רם, כולם מדברים בטלפון, כולם עונים לטלפון. אז לכן השאלה הזאת היא כבר לא לגיטימית יותר. פעם, עד לפני 60 שנה, אבא שלי סיפר לי, נולד פה בארץ, הוא אומר, המחללי שבת הראשונים בתקווה היו הולכים, היה פרדסים, לא הכל היה מיושב, תל אביב הייתה מלאה בעצים. הוא אומר, היינו הולכים קילומטרים לעשן, ואחר כך נקים את עצמנו ושוטפים לחזור חזרה לאזור של הבתי כנסת, איפה שכולם היו שומרים שבת, שבטעות אף אחד לא, בטעות יראה מישהו מעשן סיגריה. ככה היה מחללי שבת לפני 80 שנה, 70 שנה, 60 שנה. היום מישהו רץ ליערות להתחבא כשהוא מעשן? אין שום דבר. מה עם תינוקות שנשבו? תינוקות שנשבו, זו סוגיה רגישה. אף אחד לא יודע בדיוק מ-0 עד 100 איפה לשים את הקו. מה באמת נחשב תינוק שנשבע? דעה אחת, אחד שגדל ונחטף להיות בין הגויים. הגויים חטפו אותו שהיה תינוק, גדל כגוי. אז אין לו בכלל דרך לדעת מה זה שבת. זה פשוט. זה לכל הדעות נחשב תינוק ש... זה נחשב תינוק שנשבע. זה כולם יודעים. אין לו שום דרך לדעת. הוא אנוס. מכאן והלאה מתחילים המחלוקות. האם אחד, למשל, שגדל חילוני, הכניסו אותו בבית ספר א' ד' גורדון, השפן קיבל נזלת, כן, לציפור, כן? ובכל זאת, הוא חי במדינה, יש לו דוד דתי, ויש לו סבא דתי, וסבתא דתייה, ואני יודע מה, והוא שומע קצת ביוטיוב, ושולחים לו בוואטסאפ, ואיזה פעם אחת הוא היה בברית, והרב נתן שם איזה חצי שעה דרשה, ובחתונה שלו הרב פתאום התחיל לנעום. הוא שמע כבר מספיק דברי תורה. הוא רואה דתיים בבניין. תבוא עליו תביעה. האם אדם כזה אפשר להגיד עליו שהוא עדיין תינוק שנשבע? לא. יש אומרים שכן, יש אומרים שלא. ספק דאורייתא לחומרא, מי יכול לקחת סיכון? מה, תשתוק, אל תגיד לו מה לעשות, בתקווה שהוא תינוק שנשבע ובסוף הוא יאבד את הנצח שלו? חוץ מזה, ללמד בן אדם את האמת, זה לא לרעתו. זה מה שהרבה טועים. אז אל תגיד לו, עדיף שלא ידע. לא נכון. אל תעשה חשבונות שמיים.
השם חייב כל יהודי להפיץ את התורה, הוכח, תוכיח את עמיתך, תפיץ אותה בכל מקום. אם לא יחזרו בתשובה, זה כבר לא בעיה שלך. אני חייבתי את כולם ללמד תורה. זהו, תלמד את מי שאתה יכול, תן דיסקים, תחלק, תזמין לשיעורים. שומעים? או ממשיך כאן רבותיי, רק כדי להבין, אז מה רבי שמעון אמר? למה הוא באמת רצה להגן פה על עשיו? להיות פתאום סנגור שלו? התשובה היא רבותיי, להפך, שום סנגור, שום כלום, אסור לסנגר על רשע. אלא מה? הסיבה שכתוב נקודות על הכתב, בא לומר לך שהדברים אינם כפשוטם. אל תבין את זה כפשוטו. אמרו חכמים וישקהו כפשוטו, הוא באהבה וחיבה. כאן שנקוד אינו כפשוטו. כל מקום בתורה שכתוב וישקהו וישק לה וישק וישק, זה מתוך אהבה מכל הלב. חוץ מכאן! שכאן זה לא. אמר להם רבי שמעון, שימו לב, הוא הופך אותם. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, אדרבה, כל מקום שתראו גילוי אהבה וחיבה של עשיו, תמיד זה בלוף, חוץ מהפעם. אז אדרבה, כל היוצא מן הכלל לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל יצא. עכשיו זה יצא מן הכלל של פעם אחת בהיסטוריה, הוא נשק אותו מכל הלב, ללמד שכל שאר הפעמים הכל בלוף. זה לא סנגוריה על בן אדם. כמו שאחד בא אומר לאיזה מישהו, הפעם יצאת איתי גבר. סוף סוף. מה מיד מבינים מהמשפט הזה? איזה רשע. מי יודע כמה פעמים הכניס לו סכין בגב. זה לא סנגוריה. רק אחד בא אומר, ראית איך הוא סינגר עליו? איך הוא סינגר עליו? אמר, יצאת איתי גבר, לא, יא אבא, לא. הוא אומר לו, הפעם לשם שינוי. משמע, כל שאר הפעמים, תמיד הכנסת לי סכין בגב. מובן? שום סנגוריה על יסב. שום דבר. כתוב, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. אחד שבוטח בקדוש ברוך הוא, מידת החסד היא תמיד מסביבו. מעשה שהיה, תשמעו טוב. מישהו פרץ למשרדי השלטון. זה בתקופה שהרב גלינסקי היה, שמו אותו בסיביר. מה הם עברו הרבנים האלה? אין לכם מושג, תקראו קצת את קורות חייהם. לא נתפס בשכל כמה אנחנו מפונקים ומתלוננים. כבוד הרב, אין לי שידוך. בוא נראה אותך עובד בקרח בסיביר בלי נעליים שלושה ימים. אחר כך תפקה על שידוך. שלושה ימים לעבוד בלי נעליים בקרח. הרגליים שלך עד לברכיים הם בצבע כחול. כחול. כבר אין רגשות, אתה כבר לא עומד על הרגליים, אתה כל שנייה נופל. שומעים? מישהו פרץ למשרדי השלטון הקומוניסטי וכמות רבה של תלושי מזון נגנבה ומצאה את דרכה לשוק השחור. תלושי מזון. אמרו רבותינו, לא העכבר גנב, אלא החור גנב. מה אתה פותח פתח? לפתח חטאת רובץ. אם הכלב עומד ליד הדלת ופתאום הוא בתוך הבית, מי השם? הכלב? לא, מי שפתח את הדלת. אתה רואה שהוא עומד מחכה לרגע, לא להיכנס. מה אתה פותח? תלך מהדלת ההיא, מה אתה בא מפה? שמעו טוב. מי זה היה? יהודי משלנו. סיפרתי לו על המצוקה. פתחתי ישיבה לתלמידים. אני חייב להשיג תלושי מזון. שומעים? למה? ההורים מקבלים, אם הם שולחים את הילדים לבית ספר חילוני, נותנים שם תלושי מזון לילדים. אבל בישיבה לא נותנים, לא נותנים להרם אנטי דת, קומוניזם זה אנטי אל.
במקומות שלומדים דת לא מקבלים תלושי מזון. אז איך תשכנע את ההורים הפלגמטיים שלא מבינים מה זה תורה, לשלוח את הילד לתלמוד תורה בזמן שהראש, מה שמעניין אותם זה הכסף? איך תעשה כזה דבר? אתה צריך גם לתת להם תלושי מזון. אז הוא רוצה לקנות בשוק השחור תלושי מזון, כדי שההורים לא יהיה להם סיבה להוציא את הילדים מהישיבה. אמר לו היהודי, אמכור לך במחיר הקרן. מה שקניתי מהגנב, אני אמכור לך. לעזור לך בישיבה. לא יכולתי לצפות ליותר מזה, ערכתי מקבית, השגתי את הסכום, רכשתי את התלושים, הפצתי בין ההורים, רכשתי את אמונם. תשמעו טוב. יש פתגם ידוע, בין שניים, וסוד הידוע לשלושה אינו סוד. יודעים את זה כולם, שלושה אנשים כבר היו בעניין, דלף. על אחת כמה וכמה לעני מעיני הבולשת, הקג'בה, תלמוד תורה שלומדים שם עשרות של יהודים. איפה זה? בחצר אחורית של מוסלמי. מוסלמי שונא יהודים ושונא נוצרים, קומוניסטים. במקרה הזה את מי הוא היה שונא יותר? את אלה שמצרים לו. הם גם אנטי-אסלאם, לא רק אנטי-יהדות. הוא מצא שיש בינינו לבינו משהו משותף. ילמדו דת, לא משנה שזה לא אסלאם. לפחות אני אעזור. הנה נתן להם מאחורה, מאחורי הבית, שילמדו שם. מתחייב בנפשו, זה עונש מוות, זה לא צחוק. טוב, לומדים שם היהודים, עשרות תלמידים. יום אחד זכיתי לביקור, קצין הבולשת הגיע בעת התפילה. מה הם עושים? שואל אותי. מתפללים, עניתי. חופש הדת מעוגן בחוקה הסובייטית. שומעים? אני מקווה שאתם מתפללים שהצורר ימות מחר. התכוון להיטלר. יש מלחמה הרי בין הרוסים לגרמנים. לא עניתי. לא. אומר לו, אני מקווה שאתם מתפללים שהיטלר ימות מחר. אומר לו, לא. מה המשך המשפט? בוא נראה מי פיקח. אמר לו הרב גלינסקי, לא. נו, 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 מי פיקח פה? אתם רואים, אף אחד לא פיקח כמו הרב גלינסקי עליו שלום. אמר לו, לא, אנחנו מתפללים שהוא ימות היום. איך לא חשבתם על זה, מה? טוב, אומר, המוסד הזה אינו חוקי, אתה יודע את זה, אבל בזה נטפל אחר כך, יש בעיות יותר דחופות. אומר הקצין הסובייטי, כעת לפנינו עניין אחר. אתה יודע שלפני כמה שבועות נגנבו כרטיסי מזון רבים ממשרדי הממשלה? חושך בעיניים. שומעים? לא עניתי. לא ידעתי. נעים לי לדעת זאת. אני הממונה על החקירה. הורי הילדים מציגים כרטיסי מזון מבלי שאנחנו הפקנו אותם. סיפרו שקיבלו את זה מידך. בשנייה מכרו את הרב. שומעים? אתם יודעים, במגילת אסתר, אתם יודעים מה היה הנס הכי גדול במגילת אסתר? אל תגידו לי שפרסי עשה סעודה. זה כבר שמעתי. מה הנס הכי גדול במסיבת אסתר? במגילת אסתר, סליחה. שאסתר כמעט 5 שנים לא מגדת את דתה ומולדתה, ואף יהודי שמאלני לא רץ להלשין. בשביל למצוא חן בעיני השלטונות. יש לי מסר בשביל הקינג החשברוש. מי אתה? אני יהודי מהקהילה. משהו חשוב מאוד. על אשתו. בקשר לאשתו. אינפורמציה מאוד חשובה. כבוד המלך, רק תעשה טובה, תזכור שאני הוא זה שבישרתי לך את הבשורה. אשתך יהודיה. מה? כן. היא לא אומרת, היא מסרבת להגיד מאיפה היא. אף אחד לא יודע מאיפה היא. אף אחד לא ילשין. לא כמו היום ישר איזה מישהו ארץ להלשין. אבל אני שואל אתכם, אתם יודעים למה אף אחד לא ילשין? כי לא היה אף חילוני. איך יודעים שבמגילת אסתר באותה תקופה אף אחד לא היה חילוני בפרס? איך?
לא, פשוט מאוד. אמן בא לאחשוורוש. יש עם מפורד, מפוזה, דתו שונה, שפתו שונה, בגדיו שונים. אז אם היהודים היו כמו היום, 70% חילונים, 30% בקושי דתיים, אחשוורוש היה אומר, מחילה מכבודך, אדון אמן, תגיד, על איזה עם אתה מדבר? היה אומר על היהודים, מה אתה מבלבל? הם כולם היו איתי בארוור, באוניברסיטת תל אביב, כולנו אוכלים ביחד חזיר ביום כיפור, על מה אתה מבלבל? איזה מה? הוא נשוי לבת שלי וזה, וכולם התחתנו ואוכלים ביחד מאותו מסטינג. על איזה עם אתה מדבר? אם היה מישהו בא לאובמה, אומר לי, תשמע, חוסיין, יש איזה עם מפורד, דתו שונה, שפתו שונה, מה, על מה אתה מדבר? יש להם גדים שונים, וככה, וסקנים, ופאות, ויידיש, וזה. אז אובמה היה אומר, אני לא יודע, תראה, כל הצוות שלי יהודים, כולם עוזרים לי לחסל את ישראל, תראה איזה יופי, מה? על מה אתה מדבר? כולם אוכלים איתי בקריסמאוס, יושבים איתי מסביב לעץ, עוזרים לי עם איראן, נותנים לי רעיונות איך להזיק למדינת ישראל, כל הליברלים, הם אחלה, מה אתה רוצה? אבל אחשוורוש מיד הבין על מי הוא מדבר, כי כולם היו דתיים. תגיד למה הפרסים חכמים? לעזור גלגלתם את זה על הפרסים. אז רגע, רגע, אתם לא רוצים לדעת את הסוף של הסיפור? אז אומר לו, אל תדאג, כבר נערך חיפוש בחדרך. קצין מתוחכם זה. אומר לו, הכל כבר הוכרן. אל תספר סיפורים שאתה לא יודע, זה כבר בידינו. אין סיבה לדאגה, בוא עמנו לחקירה. מראש הבהירו, איני מעניין אותם. אתה לא הבעיה העיקרית שלנו. הם יודעים שאני לא הגנב. אלא מה? הם יודעים, סביר להניח שלא רכשתים ישירות מהגנב. אבל דרכי יגיעו לספק, ודרכו יגיעו לגנב. ככה זה חקירה, לא? כמובן שלא עלה בדעתי להסגיר את המוכר. אפשר למסור יהודי? אפשר להנשין על יהודי לשלטונות? מי שעושה כזה דבר, אין עונש יותר גדול מזה בעולם הבא לבן אדם כזה. זה נקרא המוסרים. יש רשימה של רשעים. המוסרים והאפיקורסים והמינים והכופרים בתורה, אין להם חלק לעולם הבא. א', כל מי שתובע יהודי בבית משפט חילוני, באותה שנייה איבד את העולם הבא שלו ושום דבר לא יעזור לו. שום דבר, גם אם ישמור שבת וגם אם ילמד את כל הגמרא בעל פה. תבעת בן אדם בבית משפט חילוני, נגמר הסיפור שלך. אי אפשר לצרף אותך למניין, אי אפשר לקבל את הילדים שלך לישיבות, אסור להתחתן עם הילדים שלך, אסור להגיד לך שלום ברחוב, אסור לקנות ממך שום דבר, וקל וחומר אם אתה דרשן, אסור לעמוד לידך. וכל מי שמקשיב לאחד כזה שתובע בבית משפט חילוני אנשים, אוי לא מהעונש שיתנו לו על כל דרשה שהוא שומע מאחד שתובע בבית משפט חילוני. אוי לא מיום הדין, אין על זה פשרות בכלל. אנשים חטפו בומבות, פצצות, הגאון מווילנה הלך עם איזה עגלון יהודי, והעגלון עלה על איזה שדה של מישהו, ובאו לרדוף אחריו והוא ברח, והגאון מווילנה ישב בתוך העגלה, פיצצו את הרב במכות, והוא לא ילשין שזה לא הוא, שזה היהודי. חס וחלילה שאני אלשין על יהודי. זה נורא והיום. אני, מה שאני לא מבין, מילא יש בן אדם שעושה כזה דבר, נו בסדר, הוא כבר ייתן את הדין. אני לא מבין את אלה שיודעים תורה, איך אלה שיודעים תורה ממשיכים כלל לדבר איתו, או לסנגר עליו, או לעמוד לידו, זה אני לא מצליח להבין. הרי כל מטומטם שרק התחיל ללמוד א' ב' בישיבה כבר יודע שאין דבר יותר גרוע ממוסר. ולטבוע בערכאות בבית משפט חילוני או של גויים, קודם כל, כל מה שאתה מקבל שם זה הכל גזל דאורייתא. אם השופט החילוני פסק לך שהוא צריך לשלם 100,000 שקל או 20,000 שקל, בשמיים זה נחשב שפרצת לו לבית וגנבת לו את הכסף. ואם אתה תצטרך לחזור על זה בגלגול להיות עבד שלו, להחזיר לו את הכסף,
זה מה שיעלה בגורלך, אתה לא יכול לברוח מזה, כי אתה גנב דאורייתא, זה א'. וגם אם השופט החילוני פסק בדיוק מה שהיו פוסקים בדין תורה, נגיד שעכשיו הלכת לבית דין, ובבית דין באמת הרשיעו את פולוני, שהוא צריך לשלם 5,000 שקל נזק, ואותו דבר פסקו בבית משפט חילוני. זאת אומרת, הנה, נעשה צדק. שום פנים ואופן לא. עדיין זה נחשב לך גזל. יש הבדל אם אתה עושה את זה למחלל שבת או לרשן, אני יכול... יש הבדל, כן. יש הבדל, אבל גם מחלל שבת אסור לתבוע בערכאות. צריך לתת לו קודם כל את ההזמנה לבית דין, לדין תורה. ואם הוא לא מופיע 3 פעמים, אז הבית דין נותנים לך מכתב הרשעה, שאתה יכול לקחת אותו לבית משפט של החילונים. אבל אם לא שלחת לו הזמנה לדין תורה, וישר הלכת איתו, יש כאלה כבר אומרים לך, אני לא אבוא לדין תורה, אין שם כסף. בסדר, מה אתה יכול לעשות? הוא אומר, אני פה מוציא כספים, שם אני לא. טוב, אני כבר מראה לך שהוא מוכר את השם בעד נזיד עדשים. בסדר, הוא כבר ייתן את הדין. תודה רבה, בית דין לעבודה. בית דין לעבודה זה משהו אחר. פה זה כמו איזו מועצה שמנהלת את זכויות העובדים. אז אם באמת מישהו לא נותן לפועל את העבודה שלו, אז בית דין לעבודה יכולים להכריח אותו לשלם לו את מה שמגיע לו במסגרת חוקי המדינה. אבל מי שירא שמיים גם ילך קודם כל לדין תורה, לבית דין, יגיד רבותיי, הבוס שלי גנב לי, לא שילם לי פיצויים, פנסיה, כל החוקים שיש פה במדינה, מיד במקום הם נותנים לו הרשעה, ואתה את נפשך הצלת. טוב, זה צריך לדעת את זה. לדעתי אחד חזק, חזק, גם לדין תורה לא צריך לראות. זה נכון, זה אמר לי את זה רב אחד גדול באמריקה, זה הרבה הרבה שנים, שהיה לי איזה מסמכים של איזה נוחלת אחד שגנבה לי כסף, ובאתי אליו, אמרתי לו, כבוד הרב, אני עכשיו אקח אותה לדין תורה, וזה, אז הוא הסתכל עליי במבט זרועף, אמר לי, אני מתפלא עליך. אמרתי לו, מה, אומר לי, אתה רוצה ללכת עכשיו לדין תורה, להילחם עם אנשים על כסף? אמרתי לו, מה זה להילחם? זה כסף שלי, מה? זה לא זה, אני עכשיו לא הולך שיתנו לי פיצויים, כסף שיצא לי מהכיס. הוא אומר לי, נו בסדר, אבל למה אתה צריך עכשיו לעמוד להתבזות בדין תורה בשביל שיתנו לך את הכסף הזה? מה, אתה לא בוטח שאם זה מגיע לך, השם כבר ייתן לך את זה? אז אני, לא איזה פטי שישר אומר כן. שאלתי אותו, קושיות. אמרתי לו, כבוד הרב, חצי מהתורה זה דיני ממונות. בבא בתרא, בבא מציע, בבא קמא, כל מיני מסכתות, יש סוגיות של ממונות. שולחן ערוך, חושן ומשפט. אלפי הלכות של דיני ממונות, של מה יש את כל זה? לפי שיטתך תבטל את הבית דין, וכל אחד יקבל את מה שמגיע לו, וזהו. מה ענה? שאלתי שאלה טובה או לא? כן. שאלה מטומטמת. היום אני יודע שזו שאלה מטומטמת. אז הוא הסתכל עליי במבט עוד יותר זועף. אמר לי, התורה צריכה לתת את התשובות לכל סוגי האנשים. מהגאון הכי גדול עד האפס הכי גדול. אחד שאין לו אמונה, אין לו כלום. אם לא תיתן לו עכשיו בדין, שילך, שיפסקו, זה ייגמר ברצח. בשביל $100 אנשים הורגים אחד את השני היום. לכן חייבים שיהיה סדר בעולם, כי לאנשים אין אמונה. אז אם לא יהיה בית דין, אז יתחילו להרוג אחד את השני. לפחות באים לבית דין, אז הנה, בית דין פסק, אין מה לעשות. אבל אחד כמוך שמוסר דרשות, אתה תעמוד בבית דין להתווכח על מגיע לך או לא? אם זה שלך, זה חייב לחזור אליך. ואם זה לא שלך, גם אם בית דין ייתנו לך את זה, תפסיד במקום אחר. תפתח בהשם, ומה ששלך, שלך, ומה שלא, לא יהיה שלך לעולם. איזה קשה זה. ובאמת מה שהוא אמר, הוא צדק. בדיוק את הסכום הזה שהיא גנבה, זה היה מכה אנושה בשבילי, זה היה לפני, אני יודע, 17 שנה, משהו כזה, 20 שנה, לא יודע, קשה לי לדעת, הרבה שנים עבר. הייתי במצב נואש, זה ממש ניקה אותי. אמרתי, מה אני אעשה עכשיו, איך אני מתחיל עכשיו? ועוד יש לי ישיבה בירושלים, אמנם היא לא הייתה גדולה כמו היום, היום יש שם קרוב ל-30 אברכים, אבל אז היה 11 או 12, אבל עדיין זה $500 לכל אברך לחודש, ויש קצת הוצאות, חשמל. צריך גם את זה לשלם, וצריך להכיל את כל הילדים, ואת הבית, את המשכנתה, וסיפור, בקיצור, לך תתחיל מאפס עכשיו. אז אמרתי, מה אני אעשה? באתי לדרשה שהייתי נותן באותו איזה מקום, ראיתי שם איזה יהודי אחד ממוצא גרוזיני,
שזכיתי להחזיר אותו בתשובה תוך שלושה שבועות. שלושה שיעורים הוא בא, נהיה שומר שבת. איש עסקים בבורסה. באתי לשם, ראיתי כל שבוע מהשלושה שבועות שהוא בא לשיעורים שלי, בא עם אוטו אחר. שבוע ראשון בא עם פרארי. שבוע שני בא עם מרצדס עם גג בטוח. שבוע שלישי בא עם עוד איזה אוטו מפואר. אמרתי, מה זה? זה כל שבוע מחליף אוטו זה? שאלתי איזה מישהו, מה זה? זה סוחר מכוניות? אומר לי, לא, יש לו כמה מכוניות, זה בן אדם מאוד מצליח. צעיר. אומר אותי, מה עושה? אומר, הוא אשף השקעות בבורסה. אומר לי, אבל תראה, החזרת אותו בתשובה, הוא ואשתו כבר שומרים שבת וזה. בקיצור, לא היה לי מה להפסיד. אמרתי, מה אכפת לי? אני אעשה השתדלות. אמרתי לו, מה שלומך וזה? שמעתי שאתה מומחה לבורסה. הצטנע, אומר, כן, ברוך השם, לא מתלונן. אמרתי לו, תגיד, תהיה מוכן לעשות לי טובה? אני אומר לו, מה? אני אומר לו, אם אני אתן לך 50,000 דולר, אני עכשיו חושב, אני אמשוך מהכרטיס אשראי. יש לך, באמריקה, לכל אדם, אם יש לו מוסר תשלומים גבוה, זאת אומרת, הוא אף פעם לא מקפיד צ'קים, תמיד משלם בזמן, יש לו ניקוד. הניקוד הכי גבוה זה 800 ומשהו. אם אתה מתחיל לאחר בתשלומים, או שאתה לא משלם וזה, אז זה מוריד לך מאוד את הניקוד, אף אחד לא ייתן לך הלוואה, גם אם יש לך בית של 20 מיליון דולר. לא תקבל הלוואה. זה קודם כל הניקוד שלך, אם אתה אדם ישר או לא, אחרי זה כמה כסף יש לך. שומעים? זה מה ששלמה המלך אמר, טוב שם משמן טוב. עדיף שיש לך שם טוב מאשר הרבה כסף. שמן היה דבר נדיר אז. שומעים? אז אני ברוך השם, אשראי טוב היה לי, תמיד שילמתי בזמן, אז אני יכול למשוך כסף עכשיו על כרטיסי אשראי, משלמים ריבית, אבל זה, איך אומרים, נותן לך קצת חמצן. אני כבר חושב, אני אמשוך כסף, ייתן לו, אם הוא כזה אשף, לפחות יהיה לי קצת הכנסה, לא? אז אמרתי לו, אם אני אתן לך כסף, אתה תהיה מוכן להשקיע בשבילי? אמר לי, אבל אתה לא מכיר אותי וזה, איך אתה בוטח בי? אמרתי לו, תשמע, ברוך השם, אתה הצלחת ושמעתי שאתה מאוד עשיר. אז מה, אתה תגנוב לי את הקצת כסף שיש לי? לא הגיוני, אני סומך עליך. עכשיו אני במצב נואש, אין לי מה להפסיד. אומר לי, אתה יכול לתת לי שבוע לחשוב על זה? אמרתי לו, כן, בוודאי. עכשיו אני, מה זה לחוץ? שבוע בשבילי זה גזר דין מוות. מה אני יכול? אני לא יכול להיות חזיר. צריך לשתוק. אחרי כמה ימים הוא טלפן אליי, אמר לי, דיברתי עם אשתי, כבוד לי לעשות את זה למענך. עזרת אותנו בתשובה וזה. מיד הוצאתי את הכסף, הוא פתח חשבון על שמי, נתתי לו את הקוד, הכל, אני לא מביא בזה כלום. נתחיל לקנות. שאלתי אותו, תגיד, כמה אני אמור לצפות? אומר לי, 12. לא אמר לי כלום, אמר לי מילה אחת, 12, מה זה 12? אם אתה נותן לבן אדם 50,000, והוא אומר לך שאתה יכול לצפות ל-12 בחודש, באמריקה יש 1200 ויש 12,000. מה יותר הגיוני על 50,000? 1200, לא? באחוזים, לא באחוזים? לא, אמר 12. עכשיו אני אמרתי, או, השתפך שמו, 1200. מי עושה כזה כסף? זה באחוזים, סכום עצום זה, זה 2.5% לחודש. אמרתי, טוב, לפחות קצת כסף, משהו. זה 20-30%. פתאום אני רואה הבן אדם מפציץ את כל הכסף שהנוכלת הזאת גנבה לי על המילימטר, במשך שנתיים הוא החזיר לי. יאללה. ואז בדיוק כשהגיע לסכום שהיא גנבה, הוא אמר לי, אני מצטער, אני כבר לא יכול לעשות את זה, יש לי יותר מדי חשבונות, זה פוגע לי בחשבונות של עצמי, אחות של אשתי גם נכנסה לתמונה, התחתנה, אני גם משקיע בשבילה, בשביל אבא שלי, קשה לי עם כל כך הרבה מסכים. שמעתם? אבל בול, כמו שהרב אמר, מה שמגיע לך יחזור לך, ואם לא, אז זה לא יחזור לך. לא יודע, רב, יש לך את הטלפון שלו. אתה יודע איפה הוא היום? הוא גר בירושלים היום. אתמול הוא היה בדרשה שלי בירושלים. הוא בא לדרשה אתמול. הוא ענב מאוד, הוא ישב בצד וזה. חור שקט, עשה עלייה, ילדים שלו בתלמודי תורה. חרדי לחלוטין. קצת מודרני הוא, אבל אשתו ממש חרדית. ואתה רואה שזה הכל עניין של הבנה. לא רק אמונה, גם הבנה איך הכל עובד. מה ששלך, שלך, זהו, זה אף אחד לא יכול לקחת. הבנתם? ומה קרה לנוכלת הזאת? עדיף שלא תדעו. זה דווקא. זה רוצים לדעת, רוצים לדעת.
מה שקרה, בעלה הלך לקנות מפעל, מפעל של אוכל, פה בארץ. קנו את המפעל בכסף הגנוב. אחרי שבוע שיעברו למקום, באו להם מאפיה רוסית. עם אקדחים. יש לכם כמה ימים פנות את המקום. אומרים, מה, אנחנו קנינו את המקום שלנו. המקום היה משעובד לנו על חוב. או שתצאו, או שאתם מתחייבים בנפשכם. מה שגנבו, הפסידו. ובסוף לא חיתנו את הבת שלהם לעולם. מי יודע, אולי זה גם חלק מהעונש. רק השם יודע. העולם, הכל בהשגחה, רבותיי. מה ששלך שלך, רק מה צריך להבין את זה, ולהגיע לזה הכרה מלאה. תגיד, יש עוד שאלה. אם מישהו עשה באמת, נניח עכשיו יש איקס פדיד. אתה טעון היום. יש איקס פדיד. וזאת שעשתה לו את הדבר הזה, היא באמת עשתה פשע. הוא צריך כביכול לשנוא אותה או משהו כזה, ובכל זאת צריך להגיד, אני מוכל לה וסולח לה והכל משמיים, וזה גם ככה צריך לקרות לי. שאלה הטריקית היא, אני אגיד לך למה. מה עושים? כי באמת כתוב שלפני שהבן אדם עוזב את העולם, מומלץ לו למחול לכל מי שחייב לו כסף. למה? מה, אני פרייר? מי שגנב אני כסף צריך למחול לו? תחזיר את הכסף, נמחה לך. נוותר לך על הצער ועל העוגמת נפש, אבל על הכסף עצמו לוותר? אז כל עוד אתה חי, אתה לא חייב לוותר לו על הכסף. השאלה מה יקרה רגע לפני שאתה עוזב את העולם? אם אתה עוזב את העולם ועדיין לא מוחל לו, עכשיו הקדוש ברוך הוא חייב לגלגל אותך חזרה לעולם לקבל ממנו את הכסף בגלגול הבא. בגלל שהוא לא יכול לשלם את זה בגיהנום. גזל חייבים בעולם הזה להחזיר. אז עכשיו גם אתה תאכל אותה. היית צריך להיכנס לגן עדן, עוד 70 שנה באת לסבול פה בחום, בעצבים, בטרור, בפקקים, באיילון. כל זה בשביל מה? שאמא של אשתך תיתן לך מתנה בחתונה את מה שבגלגול הקודם. עכשיו אתה לא יודע שהוא התגלגל באמא של אשתך והוא צריך להחזיר לך את מה שגנב לך בגלגול הקודם. אבל אולי זה ניתן לצאצאים שלנו, לא? יכול לפעמים גם להינתן לצאצאים. כן. אפשר לעשות תנאי, לא? תנאי שמה? לא יודע מתי אני עולה, הוא עולה, לא עולה. אפשר לעשות מה? כל עוד אני חי לא מוכל. אבל מה זה יעזור לך אם הוא כבר לא מחזיר תוך שנה, שנתיים את הכסף, איך אומרים? אדיוס. הרבותיי, הגיע זמננו לסיים. רק שנייה, אני רק רוצה לסיים את הסיפור. אתם לא רוצים לשמוע איך זה נגמר או לא? בקיצור, הקומוניסטים עכשיו תפסו את הרב גלינסקי, מכניסים אותו לחדר חקירות. שומעים? אמרו לו, איך הגיע אליך? אומר, עמדתי בתחנה, בא אליי איזה אדם, אומר, אתה יכול להחזיק את התיק עד שאתפנה לשירותים? החזקתי, המתנתי, ולא חזר. פתחתי, מצאתי שם את כל הזה, חילקתי להורים, אני לא יודע ממי זה. אתה עכשיו אנחנו פריירים, סיפורי סבתא, אה? פיצצו אותו במכות ואגרופים. פיצצו אותו. שומעים? אז הוא מביא פה את המעשה עם הגאון מווילנה שסיפרתי לכם הרגע. הוא אומר, יכולתי לומר הגאון מווילנה שאינני העגלון, אני רק נוסע, אני לא בא למונית. הוא זה שנהג, אני רק יושב פה מאחור, מה אתם רוצים ממני? ומיד היה עוזבני. אבל אז היה דיני כמוסר ומלשין. וכל מצוותיי ותורותיי לא היו מגינים עליי. גאון מווילנה, גדול החכמים. והייתי מתגלגל ככלב לחפר על המסירה. הב, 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 אלה שנופחים פה. עכשיו אני מסתובב קצת בשכונה ברחובות, איפה שההורים שלי גרים. לא יאומן, אין אדם ברחוב ללא כלב. ממש לא יאומן, אני לא מגזים. כמעט ואין אף בין כולם שם עם כלבים הולכים. גם פה. כל הארץ, איפה שאתה לא הולך. אני שגדלתי פה, אחד ממאה בקושי היה לו כלב, ממשפחות. כולם שם עם כלבים ברחוב, כל הרחוב כלבים, נביחות, במרפסות, בחצרים, מה הולך פה? אני לא אותם רק בענץ, שאנחנו עוזבים בשבת בבוקר בענץ. אה, שהתאילנדים באו לארץ, נעלמו חצי מהכלבים בשבועיים. אבל מאז הם החזירו אותם בריבית, נראה לי.
טוב, בכל מקרה, שומעים? יחזור בכלב, ינבח, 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 שאתה רואה את הכלב נובח, תחשוב, זה כנראה מסר. הוא טבע בבית משפט בתל אביב איזה מישהו לפני 40 שנה, עכשיו הוא נובח. שומעים? הלאה. עקשנותי הבהירה את חמתם. אתה לא נשבר, ואתם יודעים, הרב גלינסקי, הוא היה 1.5 מטר. מאוד נמוך הוא היה. עד כדי כך שהוא היה מספר על עצמו בדיחה, שכל פעם שהוא עולה במעלית הוא לוחץ על קומה שנייה. אז אומרים לו, למה? אתה גם קומה רביעית. הוא אומר, אני עד לכאן מגיע. הוא היה מספר על עצמו. אני בטמטומי פעם זכיתי לטוס איתו בטיסה מתל אביב לניו יורק, אבל אז לא ידעתי מי זה האדם הענק הזה. מה הייתי יודע, לא הייתי עוזר אותו, כל הטיסה. אני בטמטומי, עשיתי לו ככה עם הראש, וזהו. לא רצתי אליו, גדול הדרשנים, גדול השקפה והחוכמה. מה נעשה? טוב, איך אומרים, מוטב מאוחר מאשר אף פעם לא. יום אחד הפליא בי החוקר את מכותיו. עשאני כקברה, עשה ממני סלסלה. כל הגוף שלי פיצוצים, חורים, מכה וחבול דם. אמרתי, עכשיו שקילית בי את זעמך, יש לי שאלה אחת. לשאול את הגוי. מה הוא שואל אותו? אחרי שפיצץ אותו הוא כבר גמור. מה עכשיו אתה תגיד לנבל הזה? אם אתם עכשיו במצב הזה לא עלינו, מה אתה אומר לו עכשיו? איזה שאלה יש לך לשאול אותו אחרי שהרג אותך כבר? טוב אתה, כמעט. אומר לו, תשמעו טוב איזה חוכמה הייתה בו. כמה אחוזים מן המכות שקיבלתי ממך ומשום שבאמת רצית שעודה ואספר, וכמה אחוזים מזה היה משום שנהנית פשוט להכות יהודי? לא, תגיד, מכל האגרופים השנתת לי, כמה באמת זה להוציא את האמת, מי גנב את התלושים המטופשים האלה שלכם? וכמה זה בגלל שאני יהודי ואתה פשוט נהנה? החביר, הגוי, ומאז לא הרים עליי יד יותר. הכל נגמר. זה אסף שונא ליעקב. הגוי פתאום הבין שהוא עלה עליו. סתם מכניס לו ביתו לגרופי. כמה, בן אדם נורמלי, די, הוא לא אומר שם. גוי אחר, למשל. אין אצלו מוסר, לא מוסר. מה אכפת לו עכשיו מהגנב? מי יודע מוסר את השם שלו? בסתירה הראשונה. בן אדם קיבל 500 אגרופים ועוד לא אמר, כנראה שהוא לא יודע, לא? מה אתה ממשיך להרביץ לו? זה הגיוני, אבל זה רק משנאה של יהודים, זה נטו, זה רק שנאה. עשיו אומר לו ליעקב, מי אלה האנשים והילדים האלה? יעקב, מה עונה לו? ויאמר יעקב, הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך. ומה עם אנשים? דילג על זה. שאל אותו, מי אלה אנשים והילדים? הוא לא ראה אותם בגוגל. יעקב, מי זו רחל? בת לבן, הנה תמונה. הוא לא ידע מי, הוא לא ראה אותו הרבה שנים. הוא רואה עכשיו נשים, ילדים, מי אלה? מי זה שפחות? מי הם הנשים שלך? אז הוא בכלל דילג על הנשים. ענה לו, רק הילדים. למה? מה, הוא פחד שהוא יגנוב לו את הנשים שלו? לא מצטבר. מה, אז למה הוא לא ענה לו? לך להגיד, אלה אנשים שלי, נעים מאוד, רחל, נעים מאוד, לאה. שלא יתכנן עליהם, שידוכים. לא, אבל כל העניין הזה שידוכים של הילדים, נשים נשואות. שומעים מה הוא אומר לו? אומר לו יעקב, אצלך האנשים הם התכלית בפני עצמה. לעבירות, לתענוגות. אם יהיה ילדים על הדרך, נו, אכלנו אותם, מה יש? אין מה לעשות, מה עכשיו, מה נעשה, נרצח ילד? נכנסה להיריון. בהשקפת עולמי, אנשים הם עשר לגברים להביא ילדים לעולם ולהמשיך את השושלת. נכון שגם אפשר ליהנות ואפשר הכל טוב ויפה, אבל מה התכלית העיקרית בעולם? שהאדם יביא ילדים ויגדל אותם לתורה ולמעשים טובים? ורואים את זה שהקדוש ברוך הוא אמר שהוא אוהב את אברהם אבינו. ואברהם אבינו היה 100 סיבות למה כדאי לאהוב אותו. הוא היה אדם אדיר. בעל חסד, איש אמת, נלחם בעד השם. מה לא? סבל כל החיים בלי ילד.
מגיל 25 עד גיל 100 לא היה לו ילדים, 75 שנה, וכל הגויים צוחקים וזה, ומקריבים את הילדים שלהם מרוב שיש להם ילדים כמו זבל. מה אברהם לא עבר? ועל מה הקדוש ברוך הוא אמר שהוא אוהב אותו? על זה שימשיך ללמד את האמת לילדים שלו. ומה עם זה שהוא קפץ לאש בשבילך? לא יותר גדול? שרפו אותי, נמרוד, כך, שמע ישראל, מת על קידוש השם, זרקו אותו לאש. שנעשה לו נס יצא. זה לא מספיק? לא. בא לשחוט את בנו אחרי 75 שנה שהתפלל אליו, בשנייה הוא הסכים לתת את הדבר הכי יקר לו, גם על זה לא כתוב. על זה כתוב, אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה. זה כן. אבל על מה השם אמר שהוא אוהב את אברהם? שידעתי שהוא ילמד את בניו אחריו. זאת אומרת, אבא שסתם מפקיר את הילדים שלו, לא מלמד אותם תורה, לא מלמד אותם את האמת, השפן קיבל נזלת, המפץ, כל השטויות שלהם. איך השם יכול לאהוב אחד כזה, תגידו לי. שולח את הילדים שלו לבית ספר חילוני. מה הולך שם? איזה כללות, איזה דברים, איזה יחסים אסורים. כל היום משבחים את הגאים, את ההומואים, את המצעדי תועבה. עושים צחוק מהתורה, מלמדים את זה כאילו זה איזה שייקספיר. מה אמר הפרשן? אגדות המקרא באלף. מה שכרה אחת גדולה? מושב ליצים. אפילו בחינם, אפילו משלמים לך $1,000 לשעה, אסור לך לשים את הילד שלך בבית ספר חילוני. אין אבון יותר גדול מזה, רבותיי. אין אבון לרצוח את הנשמה של הילדים האלה. תכניס אותו בבית ספר דתי, חצי נחמה. גם דתי לא מושלם, גם שם מלמדים הרבה שטויות. חרדי, אתה לא חרדי, אז אתה לא יכול להיות צבוע. אתה מסתובב חצי חילוני ותשים את הילד שלך בישיבה חרדית, הילד שלך ימרר לך את החיים. אבא, למה אתה כמו ליצן? אבא, למה אתה מתלבש עם ג'ינסים חורים? אבא, למה יש לך ככה? אבא, למה אמרת ככה? אבא, למה אתה מקלל? אבא, למה אתה משקר? זה מה שהוא לומד בתלמוד תורה, זה בא בתמימותו. אמא, למה את מתלבשת מכנס צמוד? זה לא צנוע. אז כבר ההורים יגידו, רונה, מה עשינו? נהיה לנו פה שוטרים בבית. בסדר, אתה לא רוצה להשתנות, לפחות לכל הפחות שילמד ערכים יהודיים, קצת חגים, אז שבת, תפילה. יש היום חילונים בני 40, לא יודעים איך להחזיק סידור, מחזיקים אותו הפוך. לא יודעים עכשיו. כמה חילונים פתחו גמרא בחיים שלהם? שאל חילוני איזה צד רשי, איזה צד תוספות. על 10 חילונים, אם אחד ידע, אני אהיה מופתע. עשו פה סקר, לפני 2-3. יש את זה בווידאו. עמדו ברחוב ושאלו אנשים, מה זה שולחן ארוך? אף אחד לא ידע. ספר בישול? אתם מכירים את הפרצופים שלהם שהם נבוכים? ספר בישול? שולחן ארוך? זה שולחן עם מפה ומזלגות. אפילו לא יודעים שזה ספר ההלכה של עם ישראל. הם אשמים מסכנים? תגיד, מי זה רבי שמעון בר יוחאי? משהו עם נקבה אומר, לא? מי זה רמב״ם? רופא. בית חולים רמב״ם, אז הוא ידע שהוא רופא, אבל תגיד לו שהוא היה גדול הפוסקים, זה הוא לא ידע. אז ברגע שאתה מלמד את הילדים שלך להיות גויים, אחר כך אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יאהב אותך? אני אסיים במעשה שקרה פה בארץ, שכולכם תצאו מכאן בוכים, ונתחזק בתשובה. מעשה שהיה פה רבותיי, בפתח תקווה. לפני כמה שנים, בבית כנסת בפתח תקווה, נכנס אחד מהמתפללים במניין, ביחד עם זקן, בשנות ה-70 לחייו. נכנסו שניהם לבית הכנסת, הזקן הזה הוא אורח, הוא פעם ראשונה היה שם בבית הכנסת. סליחה, הזקן היה בן 83, הזכרתי. הרב של בית הכנסת ראה אורח בן 83, תן לו עלייה, לא? יעמוד, נסת אשכנזי, יעמוד, פלוני בן פלוני, לקרוא בתורה. הזקן עולה לתורה, נותנים לו תליץ, ככה הוא בא, אומרים לו, הנה פה, ככה אמר, ברכו את השם, התחיל לפקוט, לא גמר את המשפט, בוכה ככה. הם יודעים שאין דבר ששובר את הלב יותר מלראות זקן בוכה.
תינוק מוכה, התרגלנו שיבכה, מוכה, בסדר, תן לו איזה סוכריה, ישתוק. אבל כשאתה רואה זקן בוכה, זה הרבה יותר כואב מאשר צעיר בוכה. מסכימים? שובר את הלב ישר. כולם שם מיד נבלו. מה קרה? אדוני, אתה בסדר? בוכה, בוכה. הרב אומר לו, כבוד הרב, שב, תירגע, תביאו לו מים. מה קרה? הוא אומר, נזכרתי בכללה שהרב קילל את אבא שלי. אומר, מה? איזה רב קילל את אבא שלך, חס וחליל? אומר לו, כן, לפני 70 שנה בבר מצווה שלי באירופה, אבא שלי הביא אותי לבית הכנסת לבר מצווה. הרב שאל את אבא שלי, איפה הילד הזה? עד היום לא ראינו אותו. הוא לא אצלנו בישיבה. הילד לא אצלנו בישיבה. אבא שלי אמר, נכון, הוא בבית ספר של גויים, חילונים. אמר לי הרב, מה? אתה מכניס את הילד שלך בבית ספר של הגויים פה, לבד שם? למה? אומר, אני רוצה שיהיה דוקטור. מה הוא יהיה פה? רוצה שיהיה אדם מלומד, משכיל. אמר לו הרב, ולא אכפת לך מה יקרה איתו, הוא יתבולל והתחתן עם מישהי שהיא לא יהודייה, והילדים שלו יהיו גויים, כל אז נתן לו את כל הנאום. אכפת לי, אבל אני חשוב ללמוד שיהיה מלומד. אמר הרב לאבא שלי, מספר הזקן, אל תתפלא אם לא תעביר מחר בבוקר את הילד שלך אלינו לישיבה. אל תתפלא אם הפעם הבאה שהוא יראה את התורה יהיה בעוד 70 שנה. והיום זה פעם שנייה בחיים שאני רואה את התורה, והיום, היום הולדת שלי, אני בן 83. הרב של בית הכנסת שם לא היה חסר שיתעלף לגמרי, תיישב, עכשיו הרב התחיל ככה, אומר לו, תגיד, מי זה היה הרב הזה שיצא לו כזו נבואה מהפה? אומר לו הרב חיים אויזר, גדול הדור באירופה, גאון הגאונים, קדוש עליון. איך שהרב שמע, הרב חיים מויזר, עכשיו לגמרי התעלף. עוד הרב, מה קרה? מה? מי זה? מה? מו? אומר, אתם לא קולטים מה קורה פה. וואי וואי. ומה? אומר, איך קוראים לבית הכנסת הזה פה? בית כנסת רבי חיים מויזר ברחוב רבי חיים מויזר בפתח תקווה. 70 שנה אחרי, שבחו גלגל את הזקן הזה אחרי 70 שנה, הוא חיכה לרגע הזה, מי יודע אם הוא לא יחזיק אותו בחיים רק של הרגע הזה, לקיים את מה שיצא מפיו של הצדיק. צדיקים גוזרים והקדוש ברוך הוא מקיים, ככה כתוב. אבל לא סתם בבית כנסת סתם, איזה בית כנסת גלגלו אותו? אני לא יודע אם יש עוד בעולם כזה דבר, בית כנסת רבי חיים מויזר ברחוב רבי חיים מויזר. נו, מה? עוד אנשים אומרים, כבוד הרב, יש בורא לעולם? 50 סיפורים כאלה אני שולף לכם עכשיו ממה שראיתי במשך השנים. מרים מדהימים, באה אליי איזה אחת, ג'ינג'ית אחת בת 20, רג'ינה, בניו יורק. אני נותן שיעור להוכחות לחילונים. היא חברה של אשתו של שמאי, העוזר שלי שמאי. תשאלו אותו, אשתו. הייתה באותה כיתה עם הבחורה הזאת. הדרשה הייתה בגן ילדים של אמא של שמאי, בניו יורק. יש לה גן ילדים. שם הייתה הדרשה, הביאו איזה 100 בחורים ובחורות חילונים להוכחות, תורה ומדע. באה אליי הבחורה הג'ינג'ית הדתייה הזאת, אתה בישיבה שם במונסי, אולי יש לך שידוך טוב בשבילי, איזה אחד שלומד כל היום תורה. אמרתי, תרשמי את הפרטים שלך, בעזרת השם, אולי יצא משהו. פעם שנייה שבאתי לשם, היא לא הייתה. אני חושב, כעבור כמה חודשים, 3 חודשים. אני שואל, עכשיו שאני מחבר את המחשב, את הקבלים וזה, אז אני שואל את אשתו של שם, חברה שלך לא באה היום, מה קרה? אומרת, כן, כן, היא בדיוק התחתנה. לפני כמה ימים.
אמרתי, יואה, כל כך מהר, השתבח שמו. אתה רוצה לשמוע איך היא התחתנה? מה שייך עכשיו איך היא התחתנה? אמרתי ישר, כנראה יש פה סיפור מעניין, במילא יש לי עוד דקה שתיים לסדר את המחשב. כן, תגידי, שאני מספרת וכולם שומעים, כל החילונים שם יושבים. אומרת לי, אתה זוכר שהיא אמרה לך על שידוך וזה? היא הלכה לאיזה מקום, אני חושב שזה היה ספרייה. היא ישבה באיזשהו מקום, פתאום באה אליה איזה חילונית עכשיו, אמריקאית. שלום, נעים מאוד, nice to meet you וזה. אני רואה שאת דתייה וזה. אני חושבת, אולי יש לי שידוך בשבילך. אז היא מסתכלת על החילונית, איך היא לבושה. היא אומרת, תראי, אני מאוד חרדית, זה לא, איזה שידוך יש לך בשבילי. היא אומרת, כן, כן, אל תדאגי, זה אח שלי. מה אח שלך? אני דתייה. אל תדאגי, אח שלי הוא בעל תשובה, עכשיו הוא היה באור שמח, 6 חודשים במונסי. הוא חזר חזק מאוד, הוא רוצה בחורה צנועה, ואת נראה לי תתאימי לו מאוד. מה אכפת לך, תנסי? העיר ראתה בזה יד השם, הסכימה, בדקו קצת את הפרטים, יצאו לשידוך. איך אומרים? כמו כפפה על יד. יצאו, מתאים, הכל מתאים. החליטו להרים כוסית. לחיים. אומרים, תביא את ההורים שלך לכתובת כך וכך. נותנים לה כתובת. עכשיו מספרת לי, אשתו של שמה, היא אומרת לי, תראה, הבחורה הזאת, שהיא באה מההורים שלה מרוסיה, שהיא הייתה תינוק, היא הייתה קטנה, לא היה להם כסף להכניס אותה בישיבה, ישיבה בניו יורק עולה הרבה כסף. לא היה להם כסף. אמרו, מה, אנחנו נכניס אותה לבית ספר פאבליק? לא שייך. אמרו, יש איזה ארגון של רוסים, אוספים מרוסים עשירים, ועוזרים לרוסים עניים להיכנס לישיבות. תגישו בקשה. הלכו, מילאו את הפרטים, אישרו אותם. מצאו להם מממן. רוסי חילוני. שהילדים שלו בעצמו הלכו לפאבליק סקול. לא הלכו לישיבה. ושילם 16 שנה, בסביבות $1,000 לחודש, 16 שנה שילם עליה. עשו את החשבון לבד. כל חודש הלך צ'קים, לא יודע איך זה היה. ככה, ואומר, אתה יודע איזה ענייה היא הייתה? לא היה לה כסף לאוטובוס, לקנות סוכריה, למכה לא היה לה אפילו. והנה, עכשיו היא הייתה בספרייה וכו', איפה שהיא הייתה, ו... יצא לשידור, הכל איתי, ועכשיו אומרים לה, טוב, הנה הכתובת, תבואו. תבואי עם ההורים שלך לרחוב כך וכך. מגיעים, רואים וילה יפה, מסתבר שהחתן עשיר. נכנסים פנימה, נעים מאוד, נעים מאוד, nice to meet you, יושבים. הזמינו רבנים קצת. תוך כדי ההתוועדות, נפלה שם פצצת אטום. התברר שהחתן... זה בן של העשיר הזה ששילם 16 שנה שכר לימוד על הילדה הזאת, והוא לא ידע שזה היא עד היום. אפשר למחוא כפיים לקדוש ברוך הוא, רבותיי. כזה דבר, אפשר שיקרה כזה דבר לבד. החתן, האבא של החתן הזה, הכין לעצמו את הכלה הכי צנועה והכי צדיקה והכי יפה. שילם על זה, שילם על זה. הכשיר אותה להיות צדיקה בשביל מי? לבן שלו. עכשיו אני גם אין לי ספק שבזכות זה הקדוש ברוך הוא גלגל שהבן שלו גם חזר בתשובה כדי שיתאים לה, כי השם רצה שהיא תהיה שלו, של האבא הזה. אז גם הוא הציל את החיים של הבן שלו, את הנשמה שלו, על הדרך. 192,000 דולר. אתם שמעתם, רבותיי? עשית חשבון. לא, אלס מגיל צעיר כבר היה מוכשר בחשבון. רבותיי, תודה רבה לכם. לילה טוב. כל טוב.